צהריים טובים, אטלסיאנים. אהלן, איזה כיף לראות אתכם, אנחנו מתרגשים, שומעים אותי חזק? פעמיים, אפשר שלוש? טוב, בואו נמשיך. אנחנו מתרגשים שאתם כאן, ממש לא מובן מאליו. שמי אורן קרוג. ואני אסף קיוויתי. ושנינו מנהלים את מטריקס דב-אופס. אז כן, ממש לא מובן מאליו שאנחנו יושבים פה, שכולם ביחד, שאין לנו מסכות, שאנחנו יכולים לחבק אחד את השני, שאנחנו הולכים להופעות של איחוד של נטשה, ומשינה, ופורטי סחרוב, וכל הדבר הזה מתקיים לדעתי כרגע רק בישראל. אין לנו תווים, התווים היחידים שאנחנו רוצים לשמוע הם תווי נגינה בלבד. ואם כבר אנחנו כאן, אנחנו רוצים להגיד לכם תודה. ראשית כל, ללקוחות הקיימים שלנו, שהם איתנו כבר שנים, ויש כאלה שרק כמה חודשים, וגם אם אנחנו קצת מעצבנים אתכם, זה בסדר, זה הדדי, אבל אנחנו גם רוצים להגיד לכם ממש ממש תודה, גם ללקוחות העתידיים שלנו, שחלק מהם יושבים כאן, ואנחנו מקווים להיפגש איתכם בעתיד הקרוב. וגם ללקוחות שפעם היו לקוחות שלנו, ורק סתם אנשים שהיו בחניון, והריחו את הריח של האוכל, ואולי באו לראות את סרט חינם, גם להם אנחנו רוצים להגיד תודה. הקליקר, איפה הקליקר? סליחה? המצגת, נכון. בדרך כלל באירועים שלנו, זה הכנס הרביעי שלנו, והראשון, ההיברידי, כי רואים אותנו גם בבית. בדרך כלל אנחנו מזמינים ספקים, יצרני תוספים, אדונים שיגיעו וירצו ויספרו לנו על הכלים שלהם, השנה לא יכולנו, אבל אני כן חושב שבשנה המטורפת הזאת, אפילו שנה וחצי, הרבה לקוחות בישראל הצטרפו לג'ירה והעמיקו גם את השימוש בכלים של ג'ירה. ולכן למרות שאין כאן אורחים מחול, אני חושב שאפשר ללמוד הרבה מהלקוחות שלנו. אז היום אנחנו נשמע קודם כל את גבריאל בן ארוש חסון, ה-CTO שלנו, ששוחח איתכם על איך נראית ג'ירה בענן ולמה כדאי לנו לעבור לשם. לאחר מכן נכיר את אינסה מאינטל, שתספר לנו על אוטומציות שהם עשו בעזרת ג'ירה וקונפלואנס, ואיך האוטומציות האלה משמשות אותם בטסקים היומיומיים שלהם. לאחר מכן נכיר את מיכאל, יועץ, שהיום עושה פרויקט מאוד מעניין במטף, הבנק הבינלאומי, פרויקט בעולם הפיננסי של אקס-ריי, אחד התוספים של הטסט מנג'מנט הפופולריים ביותר באטלסיאן מרקטפלייס, אז הוא יספר איך הוא עושה את זה היום. לאחר מכן נשמע את אורי כהן מ-Checkmarks, חברה סופר מעניינת בעולם הסייבר, שיספר לנו איך הם עושים קונסולידציה בעזרת ג'ירה קלאוד, וגם איחוד של כלים ותהליכים במסגרת קבוצות מגוונות וגדולות. לאחר מכן אספנו שלושה מהיועצים שלנו, חלק מהלקוחות כאן מכירים אותם, ביחד היועצים האלה בעלי עשרות שנות ניסיון, והם ישבו פה בפאנל ויספרו על האתגרים ועל המורכבות בעבודה ובהטמעת כלי אטלסיאן אצלכם הלקוחות שלנו. נצא החוצה לדרינק, ניקח פופקורן ונחזור לראות את Fast and Furious 9, מהיר ועצבני 9. אז בואו נתחיל. כאשר פונים אלינו למטריקס דב-אופס, אז בדרך כלל לקוחות או שרוצים שאנחנו נעשה להם איזשהו תהליך של אססמנט עם שאלונים חכמים וניתן להם כל מיני תובנות איך אפשר להטמיע כלי אטלסיאן, או שהלקוחות עשו את זה לבד, ואז הם באים אלינו ואומרים, בואו תעזרו לנו להטמיע או להדריך. כשאנחנו באים ללקוח, אנחנו באים עם ה-best practice שלנו, שלנו שנצבר לאחר עבודה עם עשרות מאות לקוחות במהלך השנים, ו-best practice שאנחנו שומעים מהספקים שלנו, הם עושים הטמעות בכל העולם, ואז אנחנו לומדים מהם איך עושים את זה נכון. אנחנו מקווים שגם אנחנו באים עם האנשים המובילים ביותר היום בשוק הישראלי, שיודעים לעבוד עם כלי אטלסיאן בצורה מיטבית, כל זה כדי לעזור לצוותים שלכם להצליח. אז מבחינתנו יש לנו מישן. אנחנו לוקחים, באים לחברות עם האנשים, מדברים עם האנשים, כדי שבסופו של דבר מי שצריך סיוע לשפר את התרבות הארגונית שלו, או לשפר את התהליכים שלו, ולהטמיע את הכלים הטובים ביותר בשוק היום. מבחינתנו, הכל זה אנשים. People and interaction over processes and tools. אחד הסלוגנים הידועים בעולם האג'ייל, אנחנו חבורה של 60 אנשים, אמנם במטריקס שהיא 11,500 עובדים, אבל כאן זה המטה, אלה האנשים ששתים בסירת המרוץ ועוזרים לנו ללכת לשוק ולפרוץ קדימה. אני רוצה לציין פה שלוש נשים, אחד את הילה קלייר, המרקטינג מנג'ר שלנו, שעבדה לילות וימים כדי שאנחנו ואתם לא שבת על הכיסאות האלה בניחותה,
אני רוצה גם לציין את אושרה ואת אביב, ששתיהן מובילות את המחירות אצלנו של אטלאסיאן, וכמובן תודה לכן, ולכל מטריקס דאב-אופס, ויש כאן המון נציגים שעובדים איתנו, אז תודה רבה. מעבר לאנשים, תודה. מעבר לאנשים, אנחנו גם מדברים עם הוונדורים, עם הספקים. אנחנו מדברים עם עשרות ספקים, ואנחנו מנסים לבחור את הספקים המובילים בעולם, במוצרים שהם מייצרים. אז אנחנו, כולנו מכירים את אטלאסיאן, אבל יש לא רק את אטלאסיאן, שמענו גם על מאנדיי השבוע, על הנפקה מטורפת של 7.8 מיליארד דולר. מאנדיי גם עוזרת לצוותים לממש את מלוא הפוטנציאל שהם, אמנם זה משפט של אטלאסיאן, אבל מאנדיי עושה את אותו דבר, ומאנדיי מפתחת בורדים ויכולות לנהל תהליכי עבודה בצורה המיטבית ביותר, ואני חייב להגיד, בשנתיים האחרונות אנחנו מייצגים אותם, והולך להם ממש ממש טוב, כפי ששמתם לב. Clockwork זה חברה ששייכת לפרפורס, Clockwork זה בתחום Static Code Analysis, בעצם אנחנו סורקים את הקוד שלכם כדי לבדוק בעיות באיכות שלו, וגם עולמות הקומפליינס. סניק, עוד סטארט-אפ ישראלי שגייס 500 מיליון דולר ושווה כבר מיליארדי דולרים, חברה ישראלית שמתעסקת גם בסריקת קוד, אבל היא דווקא פונה על עולם ה-vulnerabilities, והיא בעצם סורקת open source libraries, ואומרת לכם, לפני שאתם עולים לפרודקשן, אם יש פריצות בקוד, כדי שאחר כך בפרודקשן זה לא יעלה לכם מיליוני דולרים. טסקטופ, חברה אמריקאית שיודעת לחבר בין כלים. בארגונים, לצערנו, יש עודף כלים, וגם אם הכלים מתאימים, לא תמיד הם מדברים אחד עם השני. בעזרת טסקטופ, עם המוצר שלהם, יש להם hub שמחבר ועושה אינטגרציה וסנכרון, אם צריך, לכל הכלים ביחד, כדי להיות יעילים יותר. IBM ומייקרופוקוס, אז חלק מכם הוותיקים, מכירים את הסוויטה של ג'אז, רשונל, קלירקסט, קלירקווסט, עדיין הכלים האלה קיימים, יש פה לקוחות שעובדים איתם, ומה שהיה פעם מרקורי, הפך להיות מייקרופוקוס, QC, QTP, לואוד ראנר, יש עדיין הרבה לקוחות שעובדים עם הכלים האלה, בעולם הבדיקות והלואוד. טסטים, עוד חברה ישראלית מעניינת, שמתעסקת בלואו קוד טסטינג, והיא עוזרת לבודקים שלכם, להריץ בדיקות אוטומטיות, מבלי לדעת סקריפטים או קוד, ואפ דיינמיק שמנהל על כל, נקרא לזה, המקלה, בעזרת אפ דיינמיקס, בעולם ה-APM, Application Performance Management, אתם יכולים לנטר את סביבת הפרי-פרודקשן והפרודקשן שלכם, ובסוף לא רק לזהות שיש תקלה, אלא גם לזהות מהי התקלה, ולחסוך את הזמן הזה, את הוורום הזה, שבגללו אתם מפסידים הרבה מאוד כסף, זה יכול להגיע לעשרות מיליונים של דולרים, eBay למשל, תחשבו שאתר רגע נופל, זה יכול להיות שווה להם מיליונים, במיוחד באיזה קמפיין של סייבר מנדיי, או באיזה קריסמס כלשהו. אנחנו, מטריקס דאב-אופס, חלק מחטיבה, חטיבה גדולה שמונה 1,600 אנשים. היום אנחנו יודעים לעזור לכם במקום שהכי הכי כואב, אני חושב, לא רק בישראל, אלא גם בעולם, גיוס אנשים. אז אנחנו יודעים לגייס אנשים און-סייט, אם זה בעולם R&D, פיתוח, DBA, מנתחי מערכות, אם אתם צריכים אנשים, יש לנו יחידה של גם מגייסות וגם פעילות די גדולה אצלכם בחברה. פעילות של תלפיות, לא תלפיות הצבא, אלא מעל 1,000 נשים חרדיות, במרכזי פיתוח ובדיקות, מודיעין אליט, בית שמש ועוד מרכזים נוספים, שיודעות לקחת פרויקטים בפיתוח, בבדיקות, תמיכה, בעלויות אטרקטיביות, אם אתם מחפשים לצמצם עלויות, וחלק מאיתנו תמיד מצמצם לצמצם עלויות, ואם אתם רוצים, נפשכם רוצה לצאת החוצה לאופשור, אז יש לנו פעילויות, חברות שלנו, של מטריקס, מטריקס R&D Services, בבולגריה, מקדוניה, אוקראינה, אני מרגיש, כאילו אני מקריא את לוח הטורנירים של יורו 2020, אבל יש לנו גם בגואטמלה, אני חושב שהם לא קשורים, ושם אתם גם יכולים להפעיל צוותים בפיתוח בדיקות ותמיכה. עוד פעילות של החטיבה, זה פעילות של בדיקות ואוטומציה. מטריקס היום, הפעילות הזאת, לחברה קוראים מטריקס בדיקות ואוטומציה, והיא מונה מעל 350 בודקים ומפתחי אוטומציה. הם גם יודעים לעשות פרויקטים לקחת אלינו, וגם אם אתם צריכים ידיים עובדות, extension teams שיושבים אצלכם, בודד או יותר צוותים, אנחנו יודעים לגייס אותם באופן מהיר. בזמן שאתם יושבים כאן, אנחנו רוצים את העזרה שלכם, אנחנו מרגישים, ובטח גם אתם, שהשוק מטורף. זה לא רק המעבר לקלאוד של אטלאסיאן, אלא כל חברה היום נמצאת באתגרים אדירים. אנחנו רוצים לדעת מה האתגרים שלכם. אז בבקשה תיכנסו ב-QR, או תלחצו slido.com, והשאלה הזאת תופיע. אנחנו נראה את התוצאות בלייב כאן,
ואתם יכולים לבחור שתי תשובות נכונות, או לא נכונות, מה שקורה אצלכם בארגון. השאלה מתייחסת למען המכשולים של החברה שלכם, כאשר אתם שוקלים מעבר לקלאוד. אם אתם לא שוקלים מעבר לקלאוד, אז יש גם פתרון לזה. וואו. גם בבית אתם יכולים להצביע. יש בינתיים 30 שהצביעו. יכול להיות שאני אחלק מתנה סוף שבוע בירות הכרמל. בוא נראה מה קורה למספרים. יכול להיות. ידעתי שזה יעבוד. אוקיי, יש לנו פה מוביל חד משמעי בינתיים. שישים וחמישה אנשים הצביעו. דרך אגב, גם מי שמתחבר מהבית יכול להצביע, ולא רק לאנשים באולם. ניתן לזה עד 100 ונמשיך, עד 100 מצביעים. אוקיי, עוד שישה, תגעו. טוב, נראה לי שאנחנו כבר הנה במאה. אוקיי. אז אין ספק שנושא information security מטריד את מרבית החברות היום בישראל. אני מניח שגם עם הצמיחה או ההקמה של הדאטה סנטרים של אמזון, גוגל ומייקרוסופט, יכול אולי לשנות, אם נעשה את הסקר הזה עוד שנתיים, יכול להיות שהתשובות והאתגרים יהיו שונים לגמרי. שאלה נוספת ואחרונה, What are the main challenges your organization faces today? אני יוצא רגע מקלאוד ולא קלאוד, ו... אנחנו יודעים שקשה מאוד לגייס עובדים היום, ואני, האימור שלי, שזה יהיה שם. ואולי אני טועה. טוב, זה אחד מתוך אחד. יכולים לבחור שתי אפשרויות. גם פה רואים הובלה של משאבים בינתיים, גיוס משאבים אחד הדברים הקשים. טוב, אנחנו כבר רואים שיש מובהקות לידיים עובדות ולגרסים. תן לזה עוד כמה שניות.
אוקיי, מעניין. גם גם האופציה השנייה זה משהו שנדבר עליו היום. נמשיך הלאה. תודה רבה. אז ברור לנו מצוקות השוק, ואטלסיאן, נדבר על זה עוד רגע, אטלסיאן כן יודעת, אולי לא הכל בשל, אבל אנחנו נראה איזה מאמצים היא עושה, גם זאת מטרת הכנס, כדי שלמחות שלה יעבור לאדן. אז בואו נמשיך. אני מנסה להמשיך. לא, שקט. אוקיי. אז תגידו לי רגע משהו. לא רק לי יש תחושה שאני קם בבוקר, ואני מפחד שלא קראתי משהו בלילה, כי אנחנו ישנים, שאו אני פותח את החלון ואיזה משהו ירעד, או יגיע איזה משהו מהשמיים, או איזה אני אלך ברחוב ופרה מעופפת, יפור לי על האוטו. העולם נהיה פשוט מטורף, ויש איזו תחושה כזאת של אי-ודאות. אם אני מרגיש את זה, וחברים שלי מרגישים את זה, אני בטוח שגם אתם. וההפרעות, שהמילה הזאת, disruptions, שמלווה אותנו בשנים האחרונות, הולכות ומתגברות. העולם נהיה בלתי עקבי בצורה עקבית. תחשבו על זה, ברגע שכל פעם יש איזה שינוי, כבר השינוי הופך להיות הקבוע החדש. אבל עדיין חברות הולכות להיערך. עכשיו בואו נתייחס רגע לנקודות כאן. זה לא שלא היה תחרות, תמיד יש תחרות. אבל התחרות נהייתה הרבה יותר קשה. לא מבחינת התחרות של עוד חברות מפתחות מוצר דומה לשלי, אלא הזמן הזה של הלקוחות שלנו. לקוחות מרגישים, ואנשים בכלל, מרגישים שאם הם הזמינו כרטיס למרינה מקסימיליאן בלומי לשבת, לא בהכרח ההופעה תתקיים. ולכן הם רוצים דיוק, הם רוצים דיוק עצמי, בתכנים שהם מקבלים, ב-work-life balance, ולכן אנחנו מתחרים על הפוקוס של אותם אנשים, אנחנו תוקפים את המדיה, אני מניח שרוב החברות פופונות לקהל שלהם באינטרנט, ואנחנו מקבלים שם הפרעות מאוד מאוד חזקות. הרגולציה, אז ראינו בסקר שהרגולציה מפריעה, למה הכוונה מפריעה? היא פשוט מניעה את התהליכים העסקיים שלנו. עם כל חברות, אוקיי, סייבר זה הרבה יותר קל כדי לתת דוגמה, אבל חברות כמו סייבריזם, טקמארס, וכל מיני חברות בעולם הזה, נייס, פרי, ועוד ועוד ועוד, לא חסרות, מוכרות מוצר ללקוח, בתהליך של המכירה של המוצר, חייבים עורך דין ליד. הרי אנחנו לא כל כך מובילים גדולים, אנחנו הביזנס, ב-DPO, בפרטיות, בחוקי GDPR, ולכן כל תהליך כזה מעכב אותנו ומעכב את החברות מלערוץ קדימה. הנושא של טכנולוגיות חדשות, קראנו בחודשים האחרונים כמה חדי קרן תמכו פה, שלושה חבר'ה מתלפיות ו-8200, כתבו איזה אלגוריתם שבגדול עושה משהו ב-AI, גייסו 40, 50, 100 מיליון דולר, ומייצרים מוצר מאוד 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 מהר, הטכנולוגיות מאוד מתקדמות. אז עזבו רגע את הגדולות, מייקרוסופט ואפל ועוד אחרות, החברות האלה מנסות מהר מהר מאוד לפתח מוצרים, וגם זה מאלץ אותנו לפתח הרבה יותר מהר. והעובדים, וואי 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 העובדים. מייקרוסופט, ממש לאחרונה, לפני כמה ימים, עשתה מחקר מאוד מעניין. היא לקחה 30,000 מהיוזרים שלה, יוזרים שמשתמשים ב-365, ויוזרים שמקבלי החלטות בלינקדין, ועשתה איזשהו מחקר, היא גילתה כמה דברים, אבל שם מעניינים. היא גילתה ש-41% מכוח האדם בעולם, בעולם ה-30,000 איש, אלו מחפשים עבודה. הם אמרו במפורשות, שלא בהכרח לסיים את השנה במוקדים בו היום. זה מטורף. אותם אנשים גם אמרו, 72% מהם, אמרו שמתאים להם לעבוד בצורה היברידית, או לעבוד מהבית בלבד. מתאים להם ה-work-life balance הזה, אבל 68% מהם גם אמרו שהם מתגעגעים למשרד. הם רוצים את הקולגות שלהם, לעשות את הקפה במסדרון, לשבת עם צוות, ליצור innovation, וכל הדבר הזה רק אומרנו דבר אחד, שכולם רוצים את שני העולמות ביחד, וזה מאוד מאוד מקשה לחברות ולמנהלים לנהל את הדבר הזה. וגם כמובן, לא צריך להסביר יותר מדי, הקמנו בבוקר, אם אני בעולם התרבות, בעולם הגברה, תיירות, קמתי בבוקר ואין לי עבודה, כי יש איזה וירוס, ואני שנה וחצי יושב בבית, וצריך להמציא את עצמי מחדש. אז אני לא מדבר על אחד, אני מדבר על מאות, אם לא מיליונים בעולם, והדבר הזה פוגע בכלכלה, ויש מדינות שקיבלו מכה מאוד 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 חזקה. והדבר האחרון, שינויים פוליטיים, אז בישראל לא צריך לדבר על זה יותר מדי, כולנו יודעים, אבל זה לא רק בישראל, מספיק איזו הודעה של בזמנו זה היה טראמפ, היום ביידן, שעכשיו יש מכסים חדשים על סחורות סיניות, והאימפקט, הבום הזה יכול להשפיע על כולנו, וכל הדברים האלה גורמים לנו
לצורך בשינוי, לצורך, אני קורא לזה PCI, במדדי productivity, creativity ו-innovation. ואם החברות לא מתמודדות עם זה נכון, הן יכולות לשקוע. אז מה אנחנו עושים בשביל להתמודד עם הדבר הזה? אז אחד, אנחנו צריכים לשמור כל הזמן על היתרון התחרותי שלנו. כל חברה וכל מה שהיא עושה צריכה להתמודד עם הדבר הזה ולשמור כל הזמן שהיא נמצאת בטופ, כל הזמן לחשוב קדימה, לראות מה אני עושה בתור חברה כדי להיות בטופ של עצמי. תחשבו על כל חברה ועל כל מקום שבו אתם נמצאים, וגם בתפקיד שלכם בתור עובדים, מה אני עושה כדי להיות באדג' של עצמי, איך אני מחדש כל הזמן, איך אני ממציא את עצמי מחדש כל הזמן, איך אני עושה אינוביישן בתוך הצוות שלי, בתוך הגרופ שלי, בתוך החברה שלי, לא משנה באיזה תפקיד אני נמצא. הלקוחות, יש להם רצון כל הזמן לקבל מהחברות שלכם, מוצרים יותר טובים, יותר חדשניים, הם מצפים לאינוביישן. וזה לא רק הלקוחות, גם העובדים שלכם, כשהם באים לעבודה, הם רוצים לדעת שהחברה שבה הם עובדים, היא חברה חדשנית, היא חברה שנותנת לעובדים שירות יותר טוב, היא חברה שמטפחת את העובדים, שיש לה משרדים טובים, שהיא עושה דברים טובים למען הקהילה, הם מצפים לזה היום, כל עובד חדש, ורואים את זה יותר לפי עזיבות עובדים, לפי עובדים שמחפשים משהו אחר מעבר לעבודה היומיומית שהם עושים. וחברות היום מצפות, עובדים היום מצפים לקבל את זה מהחברה, ואנחנו רואים את זה היום מאוד, ואנחנו מנסים גם אנחנו וגם החברות שאנחנו נותנים להם שירותים, אנחנו רואים שמשקיעים בזה הרבה מאוד מאמץ. ולכן חברות צריכות, אנחנו קוראים לזה פובילד, להתכונן לקראת הדבר הזה ולהשקיע הרבה מאמצים כדי לטפח את העתיד. בשביל להתכונן קדימה. מה אטלאסיאן עושה בשביל להתכונן לעתיד הזה? איך הם בעצם בונים את העתיד בשביל לתמוך בלקוחות שלה קדימה? אז יש פה דוגמה לאיזושהי חברה, ארגון גדול, שבעצם עובדים עם אוסף של כלים באזורים מרוחקים בעולם, ותחשבו על זה רגע, אחת הבעיות שיש בהרבה מאוד ארגונים, אנחנו נתקלים בזה גם בארץ, אבל זה קיים גם בעולם, אוסף של כלים, הם יכולים להיות כלים מיושנים, אבל הם גם יכולים להיות כלים עדכניים, כל צוות וכל גוף בתוך הארגון עובד עם הכלים שלו, וזה מייצר איזושהי בעיה, בפרט לנוכח העובדה שהיום, תחשבו, עבדתם בתוך משרד, היה לכם בעיה, הייתם צריכים להראות משהו למישהו בקובץ וורד שלכם או באקסל שלכם, הייתם קופצים אליו למשרד או תופסים אותו במטבחון, מראים לו איזה משהו, פותרים את הבעיה, ממשיכים הלאה. פתאום ביום אחד אי אפשר לפגוש אותו יותר במטבחון, ועכשיו בכלל עובדים עבודה היברידית, אתם נמצאים בבית שלכם, מול המחשב שלכם, הוא נמצא אצלו בבית, הדרך הזאת לא עובדת יותר. מה קורה עם distributed teams שאחד נמצא בהודו ואחד נמצא באירופה? בכלל, הריחוק הזה, זה מחסום מאוד מאוד משמעותי, שבעצם מונע עבודה שיתופית בצוות. ובכלל, כל הנושא הזה של סטייקהולדרס נוספים, אנשים נוספים שמתווספים לתהליך, אני מניח שחלק גדול מהאנשים שיושבים פה, אני מניח ככה, אבל אולי זה לא נכון, הם קשורים לארגוני R&D, ארגוני הפיתוח. אבל ככל שאנחנו מסתכלים, ארגונים נוספים נכנסים לתוך העולם הזה של אטלאסיאן, ארגונים של משאבי אנוש, ארגונים של שיווק, שבעצם מנסים להיכנס לתוך היוניברס הזה, כי בעצם אותם כלים שמשמשים את ארגוני הפיתוח יכולים לשמש כל ארגון בתוך החברה. וכשאתם מסתכלים על מנהלים, על ראש צוות שנמצא בתוך ארגון, ולא משנה אם הוא מנהלת שיווק, או מנהלת משאבי אנוש, כולם רוצים בעצם בסופו של דבר אותו, לדעת את אותם דברים, רוצים לדעת מה האנשים שלהם עושים, אז היום הם ישבו באותו משרד או לפני שנה וחצי, אבל עכשיו כשהם נמצאים בבית מאוד מאוד קשה להם לעקוב אחרי זה, ואלה האתגרים שהם עמדו בפניהם. אז מה בעצם אטלאסיאן עסקה בשביל זה? אז אוסף כל הכלים של אטלאסיאן, אותו יוניברס של כלים, הוא טוב, הוא גדול, אבל לא תמיד הוא מספיק. ומה שהפתרון שהם בחרו בו,
הוא לא לפתור את הכל באמצעות עוד כלי ועוד כלי, אלא בעצם לפתוח את הפלטפורמה, יש להם אופן פלטפורם, שהאופן פלטפורם הזה מאפשר לכם להתחבר לאוסף של כלים מאוד מאוד גדול, אפשר לראות פה דוגמאות כמו דרופבוקס, כמו זום, כמו סלאק, שזה הצ'אטינג מכניזם, ובעצם אתם יכולים להתחבר לכלים שאתם אוהבים, עדיין להישאר על הפלטפורמה, ולהמשיך לתפעל באמצעות כלי הניהול של אטלסיאן, את כל הצוותים שלכם בצורה טובה, דרך כל הערוצים, בצורה מאוד מאוד יעילה. וזאת השיטה שאנחנו רואים אותה בצורה מאוד דרמטית, אנחנו, אורן דיבר קודם, שאנחנו גם עובדים עם מנדי הרבה מאוד, ואחד האתגרים המעניינים שהיו לאטלסיאן, כשהם ראו שחברות כמו מנדי פרצו בשנים האחרונות, זה בעצם לראות איך הם יכולים לתקוף את השווקים האלה בצורה יעילה. עד היום, עד לפני שנה, שנתיים, הם היו מאוד מוכוונים לעולמות ה-R&D, איך לפתח באג'ייל ודברים מהסוג הזה, ובעצם נפתח שוק שלם של ארגונים שהם בכלל ארגונים שהם non-R&D, שהם שדה פתוח, שאפשר לתת להם פתרונות מאותו סוג, רק לעשות להם את ההתאמות הרלוונטיות עבורם. מה המשמעות בעצם כשאתם עובדים בארגון שהכלים בצוותים האלה שהם לא צוותי R&D, עובדים למשל כלים כאלה מיושנים. אז אם עובדים עם כלים, ניקח לדוגמה קבצי אקסל, קבצי וורד, אז בעצם אי אפשר לעבוד בזה בצורות מודרניות, אי אפשר לעבוד בתור צוות בצורה טובה. אז עכשיו, אם נחבר אותה לפלטפורמה כזאת, אפשר לקבל יותר, אפשר להרוויח יותר. אם עובדים, אם עובדים עם תהליכים מסודרים, ולא בתהליכים מיושנים כאלה, אז אפשר להוריד את כל החוצצים, אפשר לחבר, אפשר לתת להם גישה, אפשר לתת לאנשי הפיתוח, ולאנשי השיווק, ולאנשי ה-HR, לקבל תמונה אחודה של מה קורה ארגונית, גם לאנשים שהם מנהלים מלמעלה, להבין מה קורה פנימית בתוך הארגון. מה קורה בכלל עם כל הדייברסיפייד האלה, כל האנשים שנמצאים לי מסביב, באחד עובד מהבית, והיום אחד עובד בקפסולה שלו במשרד, והיום הוא בחר דווקא לעבוד מהבית של ההורים שלו, איך אני בכלל מתמודד עם כל הדבר הזה בעולם החדש הזה? אני צריך לתת להם תשתית טובה, כדי לעבוד בצורה כזאת. אני צריך להתכונן לשינוי הזה, אני צריך לתמוך בזה, ואין כמו הקורונה הזאת, והייתה לי שיחת מסדרון קודם באזור של האוכל, עם מישהי מחברה הכי לא מאפשרת את הדברים האלה בעבר, והיא פתאום אומרת לי, כן, קיבלנו בעיטה בתחת, ופתאום אפשר לעבוד מרחוק, ונותנים לנו לעבוד יום אחד מהבית, היא יודעת שאני מדבר עליה והיא מחייכת. וכל הדבר הזה פתח לנו בעצם, צוהר לעולם חדש, ויש הרבה מאוד יתרונות שהגיעו אלינו בעקבות הקורונה, שמאפשר לעובדים בעצם לשאוף למצוינות, ולארגונים עצמם לשאוף למצוינות. אז פה יש דוגמה לארגון שהוא בכלל ארגון משאבי אנוש, שבעבר בכלל לא חשבנו עליו בתור ארגון שייכנס לתמירה, ופה אפשר לראות דוגמאות למה ארגון משאבי אנוש צריך בכלל להגיד, כדי לעבוד, הוא למשל צריך משכורות, הוא צריך איך לעשות אונבורדינג לעובד חדש, ואיך עובד מדווח שעות, ואיך עושים לו קידום מקצועי, ואיך, מה עוד יש לנו פה, בקשות של עובד, כל הדברים האלה זה אוסף של דברים שעובד חדש, או בכלל עובד בארגון צריך, וזה ארגון שפתר את כל הדברים האלה באמצעות אוסף של כלים ביוניברס של אטלסיאן. עכשיו, אטלסיאן לא פותרת בעצמה את כל הדברים, לאטלסיאן יש את המרקט פלייס הגדול, עם, אני לא יודע מה המספר המדויק היום, אבל אלפי אדונים שפותרים כמעט כל בעיה אפשרית שאתם יכולים לחשוב עליה. זה נשמע מוזר, אבל מהמחקר שאטלסיאן עשו בתחילת השנה הזאת, הם הגיעו למסקנה שכמעט 50% מהמשתמשים של ג'ירה והכלי ITSM וקונפלואנס שלהם, כמעט 50% הם משתמשים שהם non-R&D, שזה נתון מדהים, שהאמת שגם אותנו הפתיע, אבל זה הנתון. טוב, אז עד 2025 אומרים שמרבית החברות בעולם
תעבורנה לעבוד בענן. אטלסיאן, אמרנו על חדשנות, אז אטלסיאן כבר עושה את זה, ובחמש וחצי שנים האחרונות, קרוב ל-95% מהלקוחות החדשים של אטלסיאן, הם כבר בענן. ויתרה מכך, אני אסביר רגע את המספרים. אטלסיאן מייצרת בשנה $1.5 מיליארד, פחות או יותר. $850 מיליון ARR, למי שלא מכיר את המונח, מונח סופר חזק היום. Annual Recurrence Revenue, וזה אומר שאתם מנויים לשירות, וכל שנה אתם מחכים את השירות הזה. $850 מיליון, וזה עולה. ה-expansion, הגדילה של אטלסיאן בענן, 121%, זה מהשנה. 30,000 לקוחות מתוך 218,000 לקוחות, אולי 212,800, הם עדיין לקוחות סרבר, הם מחכים למיגרציה, הם בודקים את זה, הם עושים אססמנט, ו-35% FY21, פיסקל יר 21 שמסתיימת ביוני, בעיניים של אטלסיאן, וב-FY22 אטלסיאן מנבאים שהם יגדלו בעוד 35% לקוחות בענן בכלל. זה אוסף של לקוחות משמעותיים של אטלסיאן. אני מקווה בשבילם שזה לקוחות שבאמת ימצאו את החדשנות, אבל רציתי לתת לכם כמה דוגמאות לסיפורים מעניינים, לחברות שהם קצת פספסו את הגלגל. זה סיפורים מעניינים, אני אעשה אותם בקצרה, ואני מניח שאתם מכירים אותם, הם לא סיפורים לא ידועים. את קודק, מי שפה אולי מעל גיל 30, בטח מכיר, קודק זה החברה שהמציאה את הפילם של מצלמה. עכשיו, זה לא סיפור לא ידוע שהם קצת פספסו את הגלגל, מה שלי לא היה ידוע עד עכשיו, זה שקודק המציאה את המצלמה הדיגיטלית הראשונה. ומה קרה עם ההמצאה הזאת, אתם יודעים? הם המציאו מצלמה דיגיטלית, באו שם על ההנהלה ואמרו, תקשיבו, המצאנו המצאה מדהימה, מצלמה דיגיטלית. אמרו להם, אוקיי, זה באמת דבר מדהים, אבל אולי זה ילך טוב, אבל אתם יודעים מה זה יעשה לנו? זה יוריד לנו את כל השוק של הפילם, אנשים לא יקנו יותר פילם. אז אנחנו מבקשים שתגרסו את הדבר הזה ואל תדברו על זה יותר לעולם. כל השאר היסטוריה. המציאו מצלמות דיגיטליות, יצאו טלפונים סלולריים שהרגו את המצלמות הדיגיטליות כמעט לגמרי, וככה נעלמה לחברה, פוף, פשוט נעלמה. סיפור נוסף, נוקיה, בשנת 2007, שוב כל הצעירים פה שהדבר הראשון שהיה להם זה טלפון חכם, אבל לפני הטלפונים החכמים, נוקיה חד משמעית הייתה השליטה של הטלפונים הסלולריים, עד שסטיב ג'ובס בא והראה את האייפון הראשון, ואמר אנחנו משנים את העולם של הטלפוניה, ובפוף אחד נוקיה אמרה זה לא ילך טוב, אנחנו לא הולכים על הכיוון הזה, אנחנו נמשיך עם הטלפונים שלנו, והנה נעלמה לחברה. עד היום הם מנסים להוציא טלפונים, אבל זה פשוט לא שם. מי שכן קפץ על הגלגל הזה זה סמסונג, שהוציאו את הטלפונים והיום הם בהחלט מובילים, וכל הסינים אחריהם. זה ממש מעשה בחמישה בלונים. ממש ככה. עוד סיפור מעניין זה על בלוקבאסטר, שהייתה רשת ספריות הוידאו הכי גדולה בעולם, היה לה סניפים באמת בכל מקום בעולם. באו אליהם נטפליקס עם רעיון גאוני ואמרו להם, תקשיבו, יש לנו רעיון גאוני של להזרים סרטי וידאו אונליין, און דימנד, דרך רשת האינטרנט, אני לא בטוח זה היה בדיוק ככה, אבל משהו בסגנון הזה, ואמרו להם בבלוקבאסטר, לא נשמע לנו שזה ילך טוב, אמרו להם, כדאי לכם, זה רעיון מדהים וזה ילך טוב, בואו תקנו אותנו $50 מיליון, והנה הלכה לחברה כמו בלוקבאסטר, סגרו את כל הספריות וידאו, והיום נטפליקס ששווה מיליארדים על גבי מיליארדים, חברת הסטרימינג הכי גדולה בעולם, כולכם מכירים אותה, כולכם משתמשים בה, מדהים, והלכה לחברה כמו בלוקבאסטר, נעלמה בהיסטוריה. עכשיו סוני זה סיפור דווקא קצת אחר, כי סוני לא נעלמה, היא חברה גדולה, מייצרת טלוויזיות ומייצרת הרבה דברים, מי שלא יודע, סוני המציאה את הווקמן בשנות ה-70, שזה באמת הייתה המצאה מדהימה, כולם הלכו עם זה פעם בעבר, ווקמן היה עם קלטות, אחרי זה הם המציאו עוד משהו שנקרא, איך זה נקרא? מיני דיסק, בדיוק, מיני דיסק, וזה גם הייתה המצאה מעניינת, כשאני הלכתי לטיול של אחרי הצבא, זה היה מאוד נהוג, זה לא הייתה כזאת המצאה, זה לא תפס חזק כמו הווקמן,
אבל את מה הם פספסו, מי יודע? את האייפוד הם פספסו. עכשיו, למה הם פספסו את האייפוד? כי הם חברה שחושבת ככה. בסדר, הם חושבים סיילוס כאלה. לא, הם פשוט פספסו את המומנטום של לבוא ולהגיד, בוא ניקח את כל מה שאנחנו יודעים ונמציא משהו חדש. בא סטיב ג'ובס כזה ואמר, בוא ניקח מכשיר כזה קטן, נשים עליו את כל השירים שאנחנו יכולים לחשוב עליהם, בצ'יפ כזה קטן, ולא נצטרך להחליף קלטות בפנים, או דיסקטים, או whatever, מה שזה לא יהיה. ואחרי זה גם נעשה חנות באינטרנט, שבכלל כל השירים שבעולם שנרצה להשתמש בהם, יהיו בתוך המכשיר הזה, ואנשים יוכלו להוריד רק מה שהם רוצים, ושינה את כל עולם המוזיקה לעולם. ולמה אנחנו אומרים את זה? כי בעצם כל החברות האלה שפספסו את המומנטום, אטלסיאן החליטה שזה המומנטום, ועוד הרבה חברות אחרות הבינו שזה המומנטום. המומנטום, וזה לא חדש, המומנטום הוא הענן, חלק גדול מהחברות שלכם, שאליהם אתם שייכים, הבינו שזה המומנטום, והענן הוא כאן, והענן הוא קדימה, והכל הולך לשם. אפילו ממשלת ישראל, עם כל התהפוכות שעוברות עליה בשנים האחרונות, הבינה את זה, ויצא עם פרויקט נימבוס, שהוא הענן הממשלתי, שהולך וקורם אור וגידים, ואני חושב שזה שנה הבאה, אולי אני טועה, אבל לדעתי שנה הבאה AWS כבר הצהירה שהיא 2023. מקימה... 2023 מקימה את הענן בישראל, יהיה לנו ענן פה שחברות פיננסיות יוכלו להעביר יותר טראפיק לשם, בנקים, חברות ביטוח, ממשלה, משרדי ממשלה, זאת אומרת, ואני מניח שזה ייתן בעיתה מאוד משמעותית לענן בארץ ישראל, כולל אפילו אטלסיאן. כן, אטלסיאן יוצאים, או ייצאו עוד מעט בהכרזה, שאת התשתית העננית שלכם תוכלו להקים בכל כל פרוביידר שיצאו. היום אטלסיאן משתמשת בשירותים של AWS, אבל בקרוב תוכלו אתם לבחור באיזה פלטפורמה לעבוד, אם זה אג'ור, אם זה גוגל קלאוד או AWS, הודעה שכנראה תצא בקרוב. ולכן זה המסר שאנחנו רוצים שתצאו איתו, אנחנו גם מאמינים בזה, אנחנו באמת אין לנו, אנחנו אומנם חברה קטנה, אבל באמת כל מה שאנחנו עושים נמצא בענן, והכיוון, כל הספקי האדונים וכל מה שאטלסיאן משקיעה בו, הכל מתרכז לשם, אז זה המסר שאנחנו רוצים שתיצאו איתו. לסיום. לסיום, שני אירועים שיש לנו בקרוב, הראשון ממש מתחיל בשבוע הבא, דב גיקוויק, אירוע גדול של ג'ון ברייס, שקורה בשבוע הבא במלון דניאל בהרצליה, האירוע הזה, יש בו סדנאות של יום שלם בהרבה מאוד תחומים מסביב לפיתוח, לדאטה, לדאב-אופס, לבדיקות, לסייבר. מי שרוצה פרטים על הדבר הזה, נשמח לתת לכם, תתפסו אחד מאיתנו, אנחנו הבנים עם חולצות כחולות, הבנות עם חולצות לבנות, נשמח לתת לכם לינק להרשמה. זה בדרך כלל כנס מאוד מאוד מקצועי, עם מרצים מהשורה הראשונה, אז נשמח לתת לכם פרטים. הכנס השני, כנס מנדי וג'ירה, Better Together, כנס שמראה את האינטגרציה בין שני הכלים האלה, אנחנו עושים אותו, זה לא כנס, וובינר, ב-30 לחודש, 30 ליוני, שוב, תתפסו את דקלה או את אורלי, הם יוכלו לתת לכם פרטים, הם נמצאות פה, נשמח לשלוח לכם לינק להרשמה. זהו, אז לקחנו קצת יותר זמן ממה שחשבנו, הכל בגלל ולד, אנחנו רוצים לקרוא לגייב, בכינויו גבריאל, או הפוך, גבריאל בן ארוש חסון בכינויו גייב, שידבר איתנו על ג'ירה וקונפלואנס בענן. יהיה קונפלואנס? יש, שקל ושניים. יופי. תודה רבה. תודה רבה. נהנו מהכנס. על הכיפה. תוריים טובים, שלום לכולם. תודה שבאתם, נדבר היום קצת על ה-experience בענן. מה נותן לנו ענן, מה אנחנו מרוויחים, מה אפשר לעשות שם.
קצת טעימות, זה לא משהו ארוך מדי, כמה טעימות, נקודות מעניינות, ואם תרצו להרחיב אחר כך, נוכל נשמח לדבר איתכם בנפרד. אז מי אני? זה לא אני, למרות שהוא דומה לי קצת, עם המשקפיים, אבל זה אחד האנשים שאני הכי מעריך, לא מוכר, משהו לא מוכר, זה סטיב ג'ובס אחד. אמר פעם בהרצאה מאוד מפורסמת, ב-2005, יש לו הרצאה שנקראת Stay Hungry, Stay Foolish, פעמים יש בכל מקרה לראות את ההרצאה הזאת. אני אקח את החלק שלי, אני אעשה את ה... איך אני רואה את זה, אני אשליט את זה על הדברים שלי. מה זה Stay Hungry? בעולמות שלנו היום, אי אפשר להישאר אחורה, אתם צריכים ללמוד, להתקדם, להיפתח. אז אני בתחום מעל 20 שנה, מה שידעתי לפני 20 שנה לא רלוונטי היום, כן? ואז בזמנו היום אני 20 שנה בתחום הדבוס, אז קראו לזה Source Control Management וכן הלאה, הדברים התפתחו מאוד, הרבה שנים בתחום. הצד של ה-Stay Foolish, אני נשוי, גר במודיעין, כמו שאשתי נוהגת לומר, אני אבא לשתי ילדות, אימא לשלושה ילדים, אני מאוד אוהב גיימינג, מאוד אוהב מדע בדיוני, מאוד אוהב פנטזיה, סרטים, סדרות, ספרים וכן הלאה. אז זה ככה עליי בכמה מילים. אז בואו נתחיל. תזכורת קטנה, טיימליין למה הולך לקרות עם ג'ירה סרבר, אז אני מניח שרובכם שמעתם על זה, ואם לא, אז בקצרה על הטיימליין. באוקטובר 2020, אטלסיאן הכריזו שב-24 אין יותר תמיכה בג'ירה סרבר, מה שיהיה זה ג'ירה קלאוד וג'ירה דאטה סנטר. החל מ-2021 אי אפשר יותר לקנות רישיונות חדשים, מ-2022 אי אפשר יהיה לשדרג יותר, וכן הלאה. אז הטיימליין למעלה, ב-2024, ג'ירה סרבר דפריקייטד. אז אם ג'ירה סרבר לא, אז מה כן? ג'ירה קלאוד. דיסקליימר קטן, זה טוב ויפה לחלק ניכר מהלקוחות, לקוחות ביטחוניים וכן הלאה, זה פחות רלוונטי. שאר הלקוחות שלנו, מאוד יכולתים. אז בואו נדבר למה ג'ירה סרבר, למה ג'ירה קלאוד, סליחה. פאסט סטארט-אפ, מה זה אומר? אני לקוח, אני רוצה עכשיו להתקין ג'ירה, להרים טלפון ל-IT, היי חבר'ה, אני רוצה ג'ירה דאטה סנטר, הנה הספקים שאני צריך, שרת כזה, CPU כזה, סטורג' כזה, הייתי אומר לי, חכה רגע, תן לבדוק, לא מתאים. נגמר לי הריסורסים על ה-ESX, אני צריך עכשיו לקנות, לא הכנסנו את זה להזמנת רכש, לא תכננו את זה לשנה הקרובה, זה לא יקרה. עד שקונים, מתקינים, מקנפגים, וכן הלאה לוקח זמן. מצד שני, נכנס לגוגל, מחפש ג'ירה קלאוד, קליק. פרי טרייל, קליק. רג'יסטריישן, יוזר סיסמה, לא צריך כרטיס אשראי אפילו. קליק, אני יכול להתחיל לעבוד. מנסה, טוב, לכיפק מגניב. אושרה, איפה אושרה? תרים יד. איפה אושרה? אושרה שם, יפה. היי, אושרה, מה העניינים? מתאים לג'ירה קלאוד. סדרי לי מנוי לשנה. אתה יודע? פאסט סטארט-אפ, אני יכול להתחיל לעבוד ממש מהר. יתרון נוסף לקלאוד, אפטיים. הלו, הייתי, נפל לי הג'ירה. כן, מתי יהיה מוכן? מה מחר? הכלב אכל את הקבלים? מה אכפת לי? אבל אני בפרודקשן, יש לי רליס מחר. בעיה. בקלאוד אין בעיה. High availability. אטלסיאן מתחייבים ל-99.9% של אפטיים. קורה משהו, אטלסיאן משחזרים. אוקיי? לא צריך לדאוג לצד הזה. ואם אני גם לקוח פרימיום או אנטרפרייז, אני מקבל בונוס של עוד 0.5%. 99.95% אפטיים. אפגרייד. איזה כאב רוזה לעשות שדרוג? צריך לשכפל את השרת, נכון? צריך לקנפג אותו, צריך לשדרג אותו, צריך לבדוק אותו, צריך אולי להזמין שירות, אולי אין לנו מספיק ריסורסים. לא צריך. מי דואג לזה? אטלסיאן דואג לזה. יש בעיה? אין בעיה. תמיד אני על הלייטסט, תמיד הפיצ'רים הכי חדשים, תמיד הכי עדכני. יתרון נוסף זה טרנד. פרויקט נימבוס, אסף דיבר עליו לפני כמה רגעים. אפילו ממשלת ישראל הולכת להשתמש בענן, חברות בנקים, כמו שאסף אמר, חברות פיננסים וכן הלאה, אנחנו נהיה שם בקרוב. ריסורסים. אז נכון, באטלסיאן אני משלם סאבסקריפשן, אבל אם אתם לוקחים בחשבון כוח אדם ושדרוגים
חומרה וכן הלאה, בסופו של דבר, יצא לי יותר זול לעבור לענן ולהתנהל בענן מאשר להחזיק את הכל אצלי. חשמל, ריסורסים, הארדוור וכן הלאה, תעשו את החשבון, הרבה יותר משתלם. פיצ'רים חדשים. אז לא רק עניין של שדרוג שאני לא צריך לדאוג, גם פיצ'רים חדשים. אטלסיאן מוציאים גרסה חדשה לסרבר עד עכשיו, סרבר דאטה סנטר, כל חודש בערך. אז רוב הלקוחות לא ישדרוגו כל חודש, יחכו, יצברו קצת, אחת לשנה, אחת לשנה וחצי. אטלסיאן, בקלאוד, כל פעם שיוצא פיצ'ר חדש, הוא זמין לי. אני לא צריך עכשיו לשדרג, לא צריך לחכות, לא צריך לבדוק את העניין. אז פיצ'רים חדשים, ברגע שהם מוטמעים, אני מקבל אותם. סקיוריטי. שני סוגים של סקיוריטי. אז כמובן, ברמה הראשונה, כל העניין של קומפליינס של סקיוריטי, שאטלסיאן מכוסים מהבחינה הזאת, חיבורים לכלים חיצוניים כמו לדוגמה Azure Active Directory, Okta וכן הלאה, Two-Factor Authentication, זה צד אחד. צד שני, אם עכשיו יש איזשהו vulnerability או התגנב vulnerability, אני צריך לשדרג. אם אני בארגון, שוב כאב ראש, צריך לשדרג ולדאוג שהכל יהיה מסודר. אם אני בענן, אטלסיאן, סוגרים את הנושא הזה, מטפלים בזה הכי מהר שאפשר וסוגרים את הפרצות. פרייבסי, GDPR, קומפליינס, כל הקומפליינסים האלה מכוסים באטלסיאן בקלאוד, יש דף מסודר של אטלסיאן שמסביר על כל הקומפליינסים שהם עובדים בהם, ביניהם כל מה שקשור לפרייבסי, ואם אני עכשיו יש לי בבית ג'ירה קלאוד שאני מנהל את ארוחות הערב במשפחה, אם הבן שלי רושם בקומנס פיצה, אני לא מקבל מחר פרסומת לפיצה בפייסבוק או whatever. אוקיי, אז זה חלק מהיתרונות של ענן. אני רוצה לעבור לענן, זה דברים שאני יכול לקבל בענן. אז מה עכשיו? החלטתי, בסדר, אני רוצה ענן. אז יש לי שני תצורות לעבוד, שני דרכים לעבוד. הקלאסיק או הנקסט-ג'ן. פרויקט מסוג קלאסיק, אני מקווה שחלקכם מבינים את הרפרנס, ונקסט-ג'נריישן. תכף אני אפרט על ההבדלים ביניהם, אבל בינינו, בחודש וחצי, החודשיים האחרונים, אטלסיאן שינו את השמות, עכשיו זה נקרא Team Managed במקום Next Generation, ו-Company Managed במקום Classic. אבל בואו בינינו, לא רציתי שתיארוס לי את המצגת, החלטתי להתעלם מזה, ושזה יסתדר לי יפה פה עם המצגת. אז מה זה אומר? שתי תצורות, יש להם מטרות שונות. אוקיי? התצורה הראשונה, מה שנקרא קלאסיק או קמפני מנג', זה מה שמישהו ביניכם עובד עם ג'ירה סרבר מכיר. זה הפרויקט הקלאסי של ג'ירה, עם כל היכולות שלו, כל הקונפיגורציות, כל הקסטומיזציות. מה שיש לי בסרבר, יהיה לי בענן. זה אומר, להרים פרויקט צריך ג'ירה אדמין, לא כל אחד יכול להרים פרויקט, כל היכולות והקונפיגורציה והרמה של הניהול הרשאות, permission scheme, notification scheme, כל ה-workflow וכן הלאה, מה שמכירים מג'ירה סרבר. זה למעשה הפרויקט הקלאסי. הפרויקט השני, זה ברמת הטים. זה הפרויקט היותר חשני, זה ה-next generation. מה שזה אומר, שקודם כל, כל צוות יכול לפתוח כזה פרויקט, אני לא צריך ג'ירה אדמין בשבילו. אם אני צוות קטן, ואני רוצה להתחיל לעבוד עם ג'ירה, ויש לי איזשהו פלוג יחסית בסיסי, וקסטומיזציה יחסית בסיסית, אני לא רוצה עכשיו את כל הכאב ראש של לחכות עד שיתפנה לי איזה ג'ירה אדמין שיתדר לי את העניין וירכיב לי איזשהו פרויקטים, אני יכול להרים פרויקט כזה לבד. אז ההבדלים הם, קודם כל מבחינת workflow, בקלאסיק יש לי כל היכולות שיש לי בג'ירה סרבר, כל הקסטומיזציות, כל המורכבות של הפלואים ושל הסכמות, ב-Next Generation, או מה שנקרא Team Manager, אז יש אפשרות להוסיף שדות, לקסטם את הרוב לא בצורה בסיסית, אבל בצורה נוחה. שדות קסטום, אז אני יכול להגדיר כמה שדות מסוימים או ברמה מסוימת, אבל אני לא יכול להגיע לרמת הקסטום שיש לי ב-Next Generation, סליחה, ב-Company Manager, מה שנקרא קלאסיק, Roadmap, Advanced Roadmap. שזה מוצר, מה שבעבר קראו לו פורטפוליו. אני מקבל את ה-Advanced Roadmap הקלאסיק, אני מקבל Basic Roadmap ב-Team Managed,
זאת אומרת, יכול להיות קצת פחות גדולות. סקיוריטי, לדוגמה, אני יכול להוסיף משתמשים, להורים משתמשים, אבל אין לי רמת קונפיגורציה, כמו של פרמישן סקרינג, כמו שיש לי בקלאסי. אז זה מאוד מאוד תלוי מה השימושים שלי. אם אני רוצה פרויקט ברמה שהארגון, ברמת קסטומיזציה מאוד מאוד גבוהה, יש לנו יכולת אחת. אם אני רוצה משהו מהיר, משהו קל, משהו לא מורכב מדי, יש לי גם את היכולת הזאת. אוקיי, look and feel. בעבר, עד לא מזמן, ה-look and feel של ג'ירה בקלאוד היה קצת שונה, קצת הרבה שונה, קצת פחות אינטואיטיבי, קצת לא הכי נוח. ומה שהאטלסיאן עשו, הם ניסו להשוות את ה-look and feel שיראה למה שמוכר וידוע מסרבר. עכשיו, דרך אגב, ה-look and feel מאוד מאוד דומה בשני המקרים, גם במקרה של Next Generation וגם במקרה של Classic. במקרה של Next Generation יש לנו קצת פחות יכולות, או קצת פחות פונקציונליות. אבל ה-look and feel דומה, והמטרה היא שכשאני עובר עכשיו לקלאוד, אם אני מגיע מסרבר, אני לא צריך עכשיו לעבור איזושהי הכשרה, לעשות איזשהו לימוד ולהבין איך עובד על זה. מאוד קל לי לעבוד, זה מאוד מאוד דומה, אני יכול, ברגע שהמיגרציה מסתיימת, להיכנס פנימה ולהתחיל לעבוד. אז מאוד נוח, מאוד מזכיר את איך שנראה ג'ירה סרבר. מה כן מיוחד לקלאוד? מאוד מיוחד לקלאוד יכולות שהם הוסיפו ברמת הדבופס. זה לא שאי אפשר לעשות את הדברים האלה גם בסרבר, אבל בסרבר זה הרבה יותר מורכב לעשות, וצריך אדונים לעשות, וזה לא בלתי, זה לא מובנה, או פחות מובנה. אז כמובן כל מה שקשור לניהול הקוד שלנו, זה גם יש בסרבר, אבל החיבוריות הרבה יותר קלה. אני יכול לחבר יותר בקלות לכלים כמו Jenkins, Circle CI וכן הלאה, בצורה הרבה יותר מובנית והרבה יותר פשוטה, לראות את כל הקוד שלי, לראות תוצאות של בילדים על האישו שלי וכן הלאה. ודבר נוסף, זה כל הצד של deployment, שזה גם קיים רק בענן, ופה אני יכול ממש לראות, אם אני מחבר את הכלים שלי, את ג'ירה, לכלי CI, אני יכול ברמת אישו, לראות איפה הוא נמצא בתוך הפייפליין שלי. מה נמצא כרגע בטסטים? מה נמצא כרגע בסטייג'ינג? ומה כבר עלה לפרודקשן? אוקיי? אז יש לי יכולת מאוד נוחה, מאוד קלה, מאוד ויזיבילית, להבין איפה נמצאים האישו שלי, באיזה שלב בתוך הדאב-אופס, בתוך איזה שלב בתוך ה-CICD שלי, נמצאים האישו, איפה הפיצ'רים שביקשתי נמצאים. אז שוב, אפשר לעשות את זה בסרבר, זה לא מובנה, צריך להתקין אדונים, צריך לקנפג, ואדונים חלקם גם עולים כסף. אני מקבל את זה מובנה בג'ירה קלאוד. אוטומיישן. לפעמים אני רוצה לעשות אוטומיישן. ברמה פשוטה. אני רוצה if else כזה, אם אישו נכנס לסטטוס כזה, תעשה כך וכך. אני לא מחפש עכשיו גרובי לקנפג עם סקריפט ראנר, אני לא מחפש עכשיו אוטומציה מורכבת, אני רוצה אוטומציה פשוטה. ג'ירה קלאוד כולל בפנים ג'ירה אוטומיישן. כן, היה גם ג'ירה אוטומיישן בסרבר, אבל זה היה אדון נפרד, שעולה כסף. כאן אנחנו מקבלים את זה בפנים, out of the box. אז ג'ירה אוטומיישן. גוורננס, יכולות הניהול שלנו בקלאוד משתפרות, אחד הדברים החזקים זה הסנדבוקס, אז סנדבוקס קיים גם היום בקלאוד, סנדבוקס קיים בטירים של פרימיום ואנטרפרייז, מה אומר סנדבוקס? שרת טסטים. אני רוצה עכשיו לקנפג את המערכת, אני רוצה לבדוק את השינויים שאני עושה לפני שאני עושה אותם על פרודקשן, אני לא רוצה לעשות אותם ישירות על פרודקשן, אני יכול להרים לי אינסטנס של סנדבוקס. זה קיים כבר היום. מה שלא קיים היום, אבל הולך להיכנס מאוד מאוד בקרוב, זה העניין של push changes. יש לי אינסטנס של ג'ירה. סנדבוקס, אני עושה פה שינויים. וואלה, השינויים האלה טובים, מתאים לי. אני לא צריך עכשיו לעשות אימפורט או אקספורט, ואימפורט לשרת פרודקשן, או להגדיר ידעים את הכל מהחדש. מה שאני צריך לעשות, להגיד לו, השינויים האלה שעשיתי, שים לי אותם בפרודקשן. עושה פוש. אז זה מאוד מאוד בקרוב ייכנס. אוקיי? אז זה דברים שאנחנו מקבלים בקלאוד. זה, מן הסתם, אין בסרבר. סרבר, אם אני רוצה דבר כזה, יש לי שני שרתים, בודק בשרת אחד, אקספורט, אימפורט, או קונפיגורציה מחדש. אסף הזכיר את זה גם קצת קודם, extensibility, היכולת לחבר ולהרחיב את האקוסיסטם שלי. אז חלק מהדברים קיימים היום גם בסרבר, חיבור ל-AWS, Jenkins, Slack וכן הלאה. מה שקיים בסרבר קיים גם בקלאוד.
אבל בקלאוד האינטגרציה הרבה יותר מובנית, הרבה יותר קלה והרבה יותר פשוטה, ובנוסף יש לי את האינטגרציות הנוספות שאתם רואים כאן בקלאוד, שאין לי בסרבר. זום, דרופבוקס, אקסל, טימס, הדברים האלה אולי אפשר לעשות אותם בסרבר, אבל צריך הרבה כאב ראש כדי לקונפג אותם, ואדונים וכן הלאה, זה קל ופשוט לעשות את זה בקלאוד. אוקיי, אז טיפה על קונפלואנס, לפני שנסיים, כמה מילים על קונפלואנס, אז גם בקונפלואנס, שתי טעימות קטנות, נקודה אחת, גוגל אנליטיקס, אתם מכירים, נכון? אז יש לנו משהו דומה עכשיו בקונפלואנס בקלאוד, לראות את השימושים, מי משתמש במה, מי התחבר, איזה טפים ניגשו אליהם, וכן הלאה, סטטיסטיקות מאוד מאוד נוח, וסלייד אחרון, לא, סליחה, עוד שניים, קולבוריישן, מאוד נח לעשות בקלאוד, הרבה יותר פשוט, הרבה יותר privacy oriented, והדבר האחרון והחשוב מאוד, אדונים. אדונים בקלאוד, נכון שבחלק מהמקרים טיפה חסרים, אבל הפוש עכשיו של הוונדורים הוא מאוד מאוד חזק קדימה. הם מבינים שהקלאוד זה העתיד, לשם אטלסיאן דוחפת, ולשם הם הולכים. רוב הוונדורים היום של האדונים נותנים פוש רציני בחודשים הקרובים, רוב האדונים יהיה להם כבר פיצ'ר פארינג, וכל הפיתוחים החדשים, רובם הם משקיעים הרבה יותר בענן מאשר, מאשר בדאטה סנטר. זהו, אז תודה רבה. תודה רבה, גבריאל. תודה. אני שמח לקרוא לאינסה מחברת אינטל. נסה, הבמה שלך. בהצלחה. קליקר, בבקשה. האמת, אני לא רואה פה את הסלייד. שלום לכולם. שמי נסה צ'רנגוס, אני עובדת בחברת אינטל, בקבוצת EGI, כמהנדסת DevOps. בתפקיד הנוכחי שלי אני כבר 5 שנים, זה סיבוב שני שלי באינטל, התחלתי את הקריירה שלי ב-99, שעוד לא היה מושג מה זה DevOps, ולא היה מושג מה זה Jira, Jira התחילה ב-2005, עבדתי עם כלים אחרים, ובתפקיד הנוכחי שלי אני אחראית על Jira ו-Confluence בחברת EGI. אוקיי. אני אספר לכם מה זה בעצם המחלקה שלנו, מה אנחנו עושים בתוך המחלקה, מה היא שונה ממחלקות אחרות באינטל הגדולה, ואנחנו בחרנו פה לדבר על כמה אוטומציות שאנחנו פיתחנו בתוך הקבוצה DevOps כדי לייעל את התהליכים. אז קוראים לקבוצה שלנו Emerging Growth and Incubation, זה אומר שזה קבוצת Innovation בעצם, אנחנו נלקים את הסטארט-אפים, שצומחים מתוך האינטל הגדולה, כל הרעיונות של אנשים, שמגיעים ל-POC, ובעצם מתחילים לפתח מזה כלים. אתם יכולים להבין מזה שהמחלקה היא מאוד דינמית, המחלקה שכוללת, יכולה לכלול במקביל המון פרויקטים, כל הפרויקטים הם שונים, גם שונים באופיס שלהם, שונים באורח החיים שלהם וב-development. אנחנו משתמשים לצורך בג'ירה, אנחנו משתמשים כ-requirement management, אנחנו עושים planning and tracking, test management, כמובן release, אנחנו הרבה משתמשים בריפורטים, ב-EasyBI, כדי להציג את הדאטה, ואנחנו משתמשים ב-confluence לצורך document storing and meeting reviews. כמובן שני כלים הם integrated אחד עם השני, אבל בנוסף לאינטגרציה הקיימת, אנחנו מפתחים את אוטומציות כדי לייעל את התהליכים. למשל, היוזרים שלנו ברובם עובדים עם הסקראם בורדים. הסטנדרט סלושן של ג'ירה בסקראם בורד אומר שבעצם בכל סקראם יש את הספרינט משלו, יש ספרינט מנג'ר שאחראי לפתוח ולסגור את הספרינט, והבעיה פה שרשימה של הספרינטים היא מאוד ארוכים. יש כזה חיסרון בג'ירה, שאתם רואים רשימה של כל הספרינטים, של כל הבורדים כליסט אחד, כאילו אי אפשר להגיד לה, תראה רק את הספרינטים שמיוצרים בבורד הזה או בבורד אחר. הרשימה היא מאוד ארוכה. בגלל זה אנחנו בעצם ניצלנו את החיסרון הזה של ג'ירה, כדי לפתח מערכת שהיא
תשתמש בחיסרון הזה, אבל יהיה לנו ספרינט אחד לכולם. אז מה אנחנו עושים? אנחנו יצרנו את ה-General Backlog Scrum Board, שכולל את כל הפרויקטים בתוך ה-AGI, ואנחנו פותקים וסגרים ספרינטים בתוך הבורד הזה. יש לנו אוטומציה שרצה בג'נקינס פעם בשבועיים, היא כוללת את כל הפרויקטים של EGI, אנחנו מייצרים ספרינטים הבאים, ואנחנו פיתחנו עוד פרויקט בג'ירה, שהיא ריליס פרויקט, שכולל בתוכו רק טסקים כדי להציג את הפיוטר ספרינט בבקלוג. איך שאתם רואים פה בתמונה, אפשר לראות את הרשימה של הפיוטר ספרינט. בדרך כלל כדי לראות את הפיוטר ספרינט על הסקראם בורד של יוזר, מה שהוא צריך לעשות זה לקחת ולפחות טסק אחד לשייך לספרינט, אז הוא מתחיל להופיע. אנחנו באדמין פרויקט מייצרים את הטסקים האלה לספרינטים הבאים, אז יוזר יכול לראות בבורד שלו לפחות 10 ספרינטים פיוטר ספרינט, ויכולים עם דרג ודרופ מאוד בקלות להעביר משימות מספרינט לספרינט. אנחנו תוך באוטומציה גם סוגרים את כל הסאב-טאסקים, אם טאסק ריזולב הסאב-טאסק נשאר אופן, אנחנו סוגרים אותם באופן אוטומציה, אנחנו מייצרים ספרינט חדש, בעצם עושים לו סטארט, וזה עוזר להרבה מאוד יוזרים, כי הם גם לא צריכים לטפל בכל הפרוצדורה שהיא קומפלקסט, גם לא עושים טעויות, וגם אף אחד לא תלוי בבן אדם שיכול להיות בחופש ביום הזה, ושלא מסתדר, הוא יכול להיות חולה, ובכל זאת הספרינט צריך להסתיים. זה דוגמה אחת שפה אנחנו מעלים בעצם את הפרוצס של המשתמש. דוגמה שנייה, אנחנו עובדים עם הברית של אינטגרציה בין זנדסק וג'ירה. מי שמכיר את שני הכלים האלה יודע שהאנסייט של ג'ירה מעודכן Zendesk Support for Jira Plugin, על סייט של זנדסק ג'ירה V4 Apps, והאינטגרציה היא ברמה כזאת שבחלון של ג'ירה אתם רואים חתיכת חלון של זנדסק, ששם אתם רואים שדות של אישיו בזנדסק, אבל אתם לא יכולים, זה not searchable, אתם לא יכולים להשתמש בזה. אם אתם רוצים לדעת למשל מספר של הבאגים פתוחים על ידי איזשהו קסטומר בתוך הזנדסק, אתם לא יכולים לעשות את זה בג'ירה, כי אין כזה שדה בג'ירה. הברידג' בעצם שאנחנו פיתחנו מאפשר את זה, אנחנו מעבירים מצד של זנדסק לצד של ג'ירה, כמה שדות, כמו external issue ID, customer, שהשדות האלה לא משתנים, אנחנו מריצים, יש לנו איזשהו פילטר שרץ על הטיקטים חדשים שרק נוצרו, ומעביר את שתי שדות האלה, והדרישה מהיוזרים היה גם להעביר להם סטטוס של טיקט בזנדסק. אז את זה אנחנו מריצים כל הזמן בתוך הג'נקינס, אנחנו מריצים ג'וב שרץ ובודק, אם הסטטוס הוא לא closed, אז אנחנו בודקים ומעדכנים אותו בתוך הג'ירה. זה מאפשר למשתמשים שלנו לעשות סטטיסטיקה יותר טובה לחיצנים, על הקסטומרים חיצניים בעצם. ולצד של הזנדסק אנחנו מעבירים את הג'ירה טיקט איי-די. שגם שם הם יכולים להריץ ולעשות, לבנות סטטיסטיקות על כמה בעצם טיקטים מחוברים לג'ירה. אוקיי, האוטומציה הבאה שפיתחנו זה הגרופ מנג'מנט, זה לא עוזר ליוזרים שלנו בהחלט, זה עוזר יותר לאדמיניסטרציה של טול. אנחנו לא רוצים לנהל קבוצות לוקליות בתוך הג'ירה, זה דורש הרבה עבודה מאדמיניסטרטור, וזה לא, זה מתפספס, אנשים לא מקבלים permissions בזמן. מה שאנחנו עשינו, אנחנו עשינו אינטגרציה בין הקבוצות לוקליות של ג'ירה ובין הקבוצות של IAD. זה יכול להיות קבוצות גדולות וזה יכול להיות קבוצות של ה-PDL'ים של ה-Outlook. אנחנו לא מנהלים PDL'ים, אז לא מנהלים את הקבוצות ID. ברגע שאנשים אומרים לנו, בעצם יש קבוצה חדשה שצריך לסנכרן אותה, כי למשל בקונפלואנס אני רוצה שאנשים, יוזרים מהקבוצה הזאת לא יקבלו permissions לאיזשהו פייג', אז יש לנו דף בקונפלואנס, דף ראשי, שאומר לנו איזה קבוצה לוקאלית בג'ירה או בקונפלואנס צריכה להיות מסונכרנת עם קבוצה לוקאלית בתוך ה-AD,
ובאיזה טול להריץ את זה. אוטומציה גם רצה בג'נקינס, היא רצה כל 4 שעות והיא בודקת. אם בן אדם, אם יש בן אדם חדש שנוסף בקבוצת ID ולא קיים בקבוצה לוקלית באחד מהטולים, שגם זה אנחנו מציינים פה בעצם, או זה בג'ירה או זה בקונפלואנס, אז הוא פשוט מוסיף את הבן אדם. אנחנו גם שמים פה גרופ לימיט, כי יש מצב שאם באוטומציה משהו עובד לא נכון, אז פתאום אנשים נעלמים מהקבוצות. אז אפשר גם לעשות לימיטציה של היוזרים כדי להגן עלינו. מה שעוד אפשר להוסיף זה additional users, למשל אם בן אדם לא נמצא ב-PDL ואני כן רוצה שיהיה לו גישה לקבוצה הזאת, אנחנו יכולים להוסיף אותו ידנית. אותו דבר יש גם רשימה של users to skip. למשל יוזרים כמו אדמיניסטרטורים שצריכים להיות בהרבה מקומות ובהרבה קבוצות, אנחנו פשוט מכניסים אותם ל-users to skip, והאוטומציה לא מורידה אותם מהרשימה של יוזרים בקבוצה לוקלית. אז זה, המערכת הזאת מאוד מאוד עוזרת לנו באדמיניסטרציה של יום-יום, לאדמינים של ג'ירה וקונפלואנס, ו... גם פה אין לנו טעויות אם בן אדם עבר קבוצה או בן אדם עבר מדיפרטמנט אחד לדיפרטמנט שני של האינטל, אז לא יכול להיות שהוא עדיין מקבל פה פרמישנס, כי ברגע שבן אדם מוסר מקבוצת ID, הוא מוסר גם מקבוצת לוקלית בתוך הטול. בזמן האחרון אנחנו התחלנו, למדנו את הדברים החדשים, ואנחנו התחלנו לעבוד על המקרואים בתוך הקונפלואנס, לפתח מקרו. למשל, פיתחנו בזמן האחרון מקרו על update Jira table מקרו. בעצם מה היתרון שלו? אתם כולם מכירים מקרו של Jira, Jira filter מקרו, שמה שהוא נותן הוא מאפשר לראות לכם תוצאה של הרצה של הפילטר בתוך ה-Jira על הדף של ה-confluence. אבל הטבלה הזאת היא, אי אפשר לשים שם notes, היא read only. היא רק מציגה את הדברים בג'ירה, ואי אפשר להוסיף לשם שום דבר. מה שאנחנו עשינו, אנחנו הוספנו עמודה, שהיא עמודה editable של notes, שהדברים שנכתבים פה, הם לא מעוברים חזרה לג'ירה, הם נשארים בקונפלואנס. אנחנו משתמשים בטבלה הזאת לצורך review. למשל, אם צריך לעשות review של אפיקים שצריכים להיכנס לטארגט ריליס, אז מה ש-PM עושה, הוא פשוט מריץ את ה... הוא שם בתוך הדף Confluence שלו מקרו, הוא מריץ את ה... שם בתוך המקרו את הפרמטרים, שזה space name, filter name בתוך הג'ירה, איזה שדות הוא רוצה שאנחנו נציג אותו בכל העמודות, ובעצם הוא מריץ את המקרו. הוא מקבל על הדף קונפלואנס את התוצאות של הטבלה מג'ירה, תוצאות של הפילטר, פלוס עמודה נוטס. עמודת נוטס, גם, אנחנו גם עושים מרץ', אם בעמודת נוטס של שבוע שעבר היה משהו מול הטיקט מספר 1, אז כמובן הנוטס האלה לא נמחקים, הם עוברים גם לשבוע הבא, וזה מאפשר לאנשים שלנו לעשות עבודה, פחות עבודה ידנית. כי בגלל שהמקרו של Jira not editable, מה שהם עשו, הם הריצו פילטר בתוך ה-Jira, לקחו עם copy-past והכניסו את זה ל-Excel, לתוך הדף של ה-Confluence, ועשו המון עבודה עידנית, והם איבדו גם את הדאטה של שבוע שעבר. ככה מתוך ה-Confluence, בהיסטורי שלו, אפשר גם לבדוק מה היה כתוב באותו עמוד לפני שבוע. זה מאוד עוזר לריוויים, למיטינגים. אינסה, אם אפשר, 2 דקות. תודה. כן. והבא בתור, בעצם זה האחרון שרציתי לספר עליו, זה requirement management based on R4J, גם ה-standard solution שאנשים צריכים להכניס requirement כ-issue לתוך הג'ירה. ומה שאנחנו עשינו, בדרך כלל אנשים שכתבים requirement פחות אוהבים עבודה עם ג'ירה, הם רגילים לעבוד עם עבודת אקסל, ועם סטנדרט אקסל סולושן, עם טמפלט של אקסל, לא יכולנו לעבוד, כי הוא דורש אדמין יוזר ולהכניס יוזרנאם, אז לא כל האנשים יכולים להכניס יוזרנאם ופסוורד, אנחנו עובדים באז'ור, אז אנחנו בכלל עובדים עם SSO, אין פסוורדים לאנשים, אז אנחנו פיתחנו מערכת תומכים בקובץ אקסל, שנמצא או בתוך שיירפוינט או בתוך קונפלואנס,
תוך SharePoint אנחנו מריצים Jenkins JobTop תוך כמה זמן, שהוא בודק מה ההבדלים בין Excel ובין אותו PH3 בתוך הג'ירה. בתוך ה-Confluence אנחנו פיתחנו מקרו, וה-Requirement 3 הוא בדיוק כמו ה-PH3 בתוך ה-Confluence, וברגע שבן אדם עושה update ו-upload של ה-Excel שלו לתוך ה-Confluence, אז מה ש-Jenkins Job עושה, הוא משווה בין השורות בתוך ה-Excel ובין Requirement 3 שנמצא בתוך ה-Jira, ומסיב דברים חדשים, עושה update של שדות, בעצם יעדכן את ה-Requirement 3. זהו, אם יש לכם שאלות, המייל שלי נמצא בהתחלת הפרזנטציה, אתם מוכנים לכתוב לי מייל ולדבר איתי. תודה רבה. תודה רבה לאינסה. אינסה, אני לא ממש הבנתי את כל מה שאתם עושים, אבל נשמע שיש המון אנשים חכמים באינטל. תודה. מיכאל שוורץ, יועץ למטף, הבנק הבינלאומי הראשון, יחידת המחשוב בעצם שמרכזת המון שירותים בנקאיים. מיכאל, תספר לנו על... טוב, מיכאל, תספר כבר אתה. בהצלחה. טוב, אחר צהריים טובים. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה להציג את ההטמעה של X-Ray, זה פלאגין שעושה ניהול בדיקות. תמיד אני חושב מה המטרה של סיפורי לקוח, אני לא חושב שבאתי ללמד משהו, ואני לא חושב שאתם באתי לשכנע משהו, באתי כדי ליצור לכם סקרנות, סקרנות לברר על הפלאגין, סגללות לדבר עם מטף, עם מטריקס וגם אפשר איתי. אני כבר אומר מראש, כל אחד אפשר למצוא אותו באינטרנט, הבנק הבינלאומי, האמת שאני חושב שהם הכי ישמחו שתעברו אליהם לפתוח חשבון לקוח, יותר מאשר להתייעץ לגבי מערכות מידע, אבל גם את זה אפשר לעשות. גם אותי אפשר להשיג באינטרנט, אני אגיד שאני 4 שנים מתעסק בייעוץ לארגונים, ולפני כן 7 שנים ניהלתי את הריליס מנג'מנט ואת הדב-אופס בחברת צ'קפוינט. על מטף, חברת מערכות המידע של קבוצת הבינלאומי, למעלה מ-750 עובדים, חלוקה לאגפים, אתם בטח יחסית מכירים, קצת מצב קיים, הרקע והמאפיינים, הרבה מאוד פרויקטים, הרבה מאוד שוטף, סביבה לחוצה, בטח אתם אומרים, נו, בטח, גם אצלנו, אז נכון, גם אצלכם, זאת אומרת, שמה שאני מדבר פה יכול להיות רלוונטי גם אליכם, תוכנית אסטרטגית שמטף החליטה עליה לפני כ2 שנים, שאומרת, אנחנו בשנים הקרובות רוצים לקצר את לוחות הזמנים של הפיתוח, לייצר אוטומציה ולשפר את איכות התוצרים, גם פה בטח אתם אומרים, טוב, נו, מה הפלא, אז ברור, כן, כל אחד רוצה לעשות, ריבוי מערכות וגם מהיעדר מערכות, יש פה איזשהו מתרשים כזה של מערכות לדיווח שעות וניהול פרויקטים וניהול דרישות וניהול תוכנית עבודה ופורטפוליו ועלות לייצור, וסביב זה תוסיפו גם הרבה מאוד רגולציה שהבנק צריך לעמוד בה, כי הכל חייב להיות מאוד מאוד מתועד. אמנם אני עבדתי בחברת צ'קפוינט שהיא חברה עם גוף פיתוח בלבד של קרוב ל-1,300 איש, אבל ברור שהרגולציה על צ'קפוינט היא לא כמו רגולציה על בנק, ויש פה הרבה מאוד אתגרים, ומאפייני כוח אדם, כוח אדם ותיק, כוח אדם צעיר, כוח אדם שהוא שכיר, וכוח אדם שהוא מיקור חוץ, עם הרבה מאוד אתגרים והטרוגניות. במסגרת התוכנית האסטרטגית, הוחלט להקים את פרויקט אטלס, פרויקט של כמה שנים, מחולק לשני חלקים עיקריים, אחד, לשפר את כל הלומות הדב-אופס, וזה נעשה בהרצאה אחרת, והחלק השני לשפר את כל אפליקיישן לייף סייקל מנג'מנט, ההחלטה ללכת על ג'ירה, מתוך וקום, זאת אומרת לא היה משהו אחר, ומבחינת ניהול הבדיקות, עבדו עם HP Quality Center, Microfocus Quality Center, וההחלטה בסופו של דבר הייתה ללכת על ה-X-Ray, כפלאגין לניהול הבדיקות מעל ג'ירה. היה תהליך שלם של איך אנחנו בוחרים את הפלאגין הזה, אני חייב להגיד לכם שחלק מהתהליך הוא תהליך כמובן שצריך לעשות אותו, בסופו של דבר, X-Ray, או בכלל, בוא נסתכל רגע על ג'ירה, ברגע שיש כלי שיש לו כל כך הרבה משתמשים, ומערכת פתוחה וקהילה תוססת סביב הדברים האלה, זה כבר המלצה טובה ללכת, כי אתה יודע שאתה תקבל הרבה מאוד תוספות, ואתה תקבל הרבה מאוד חוות דעת ורפרנסים מלקוחות, ולדעתי האישית, אני לא הכרתי כל כך הרבה את X-Ray לפני הפרויקט הזה, אבל לדעתי X-Ray הולכת לשם, ואני בהחלט יכול היום להמליץ בלב שלם, ואני, אין לי אף פעם שום זכיינות בשום מוצר כזה או אחר. אז אני רוצה לספר ממש בקצרה כמה נקודות ששווה לקחת
כדי להצליח בתהליך כזה. אני שוב מדגיש ואומר, זה לא בהכרח ש-X-Ray, הסוד הוא ב-X-Ray. יש גם הרבה מאוד תועלות בפלאגינים אחרים שעושה אותו דבר, הסוד הוא בסוף איך מממשים את זה ואיך מטמיעים את זה. אבל בכל זאת קצת על X-Ray, אז X-Ray, אם אתם רואים בצד הזה של המצגת, את הישויות שאתם מכירים מתוך הג'ירה, אפיק, סטורי, טסקים, כשאני מתייחס אליהם בתור X-Ray או בתור ניהול הבדיקות, זה, אמנם זה תחולות עבודה, אבל מבחינתי זה test requirement. זאת אומרת, זה מה שאני רוצה שהבדיקות יבדקו. כשאני אומר בדיקות, זה לא בהכרח QA, זה יכול להיות גם הפיתוח שבודק את עצמו, כן? אבל זה testable, איזשהו testable requirement שאני רוצה לבצע. עכשיו מתחילים להיות ישויות מעניינות שנכנסות ב-X-Ray, אז ישות אחת זה טסטים, שזה תסריטי בדיקות, וטסט סטים, שאני יכול כמובן לקבץ אותם. יש לי ישויות של טסט אקזקיושן, זאת אומרת, תחשבו על טסט, תסריט, זה משהו שהוא קיים במשך הרבה מאוד זמן, ואני יכול לעשות לו ריוז, אז כל פעם כשאני רוצה להריץ איזשהו אינסטנט של התסריט, אני אריץ טסט אקזקיושן, כי אני יכול להריץ את אותו טסט היום, אני יכול להריץ אותו עוד שבוע, אני יכול להריץ אותו על בילד מסוים, ואחר כך על בילד אחר, בסביבה מסוימת וסביבה אחרת. זאת אומרת, הישות הזה של הטסט אקזקיושן, היא כבר, יש לה הקשר מסוים של הרצה, לזה אני מקשר את הבאג, אני יכול דרך טסט אקזקיושן לייצר באג, באג זה משהו שקיים בג'ירה, אבל יש לו כוח מאוד מאוד חזק, שכשאני מייצר אותו דרך הטסט אקזקיושן, הוא ישר נכנס לתחולה הרלוונטית שלו, ואת זה אני מחבר יחד עם יכולת הניהול גרסאות בג'ירה, שזה הפיקס ורז'ן, אנחנו הוספנו גם את הנושא של דרופ, זאת אומרת יש לי גרסה ויש לי בילד ספציפי של גרסה, ואני עוטף את זה יחד עם עוד ישות שיש ב-X-Ray, שזה טסט פלן, שהוא כבר משהו שהוא גם מאוד מאוד חזק, אני מאוד מציע לכם, כמו שאמרתי, זה רק טיזינג להכיר יותר את הישויות האלה, יש עוד ישויות שהחלטנו לא להיכנס אליהן, למשל ישות שנקראת pre-condition, זאת אומרת ישות שמכינה אותי לקראת הטסט, החלטנו לוותר על זה ולהכניס לטובת הטסט, דברים מעניינים, זה כל כך אינטגרטיבי שכל הישויות האלה מופיעות כחלק אינטגרטיבי מתוך ג'ירה, עם יכולת להציג דוחות, למשל דוח תחולות, שאני על גרסה מסוימת, אז יש לי את האפיקים, ואני יכול לראות את הטסט קאברג' שיש לי באפיק, הדברים האלה באים out of the box, דוחות לגבי הטסט פלן, כמה בדיקות רצו, כמה בדיקות לא רצו, כמה בגים נפתחו, הדברים האלה באים out of the box, אני קצת עובר הלאה, אבל כמו שאתם ודאי יודעים, מאוד קשה לקחת את ג'ירה ולעבוד איתה as is. אותו דבר ב-X-Ray, זאת אומרת שלא באמת אתם תיקחו את X-Ray, תתקינו וישר תתחילו לעבוד, צריך להשקיע זמן באפיון, היישום בכוונה שמתי בקטן, כי היישום הוא פשוט, אבל אם נאפיין נכון, נאפיין חכם, נאפיין פשוט, אנחנו מאוד מאוד נהנה מהכלי הזה, אז לדוגמה אחת, עבודה של בודקים, יש לנו הרבה מאוד בבדיקות במקרה שלנו, אבל זה קיים בהרבה מקומות שבהם יש הבדל בין מי שמתכנן את הבדיקה, בין מי שמריץ את הבדיקה, הרבה פעמים הראש צוות של ה-QA הוא מעורב, כי יש משהו מאוד מאוד אחראי בלבוא ולהגיד מה זה באג ומה זה לא באג, ומה קריטי ומה לא קריטי, אז ברגע שמתכננים כזה פלואו של איך אותו טסט ואותו טסט אקזיקיושן רץ בין הראש צוות לבין הבודק עצמו, איך אני עושה את זה אינטגרטיבי בתוך האפיק, עם יכולת להקים טסט, לראות דוחות, טסט רפוזיטורי, היכולת לנהל את מאגר הטסטים, תראו, בניגוד לג'יר, לא אגיד בניגוד, אבל תחולות פיתוח, בדרך כלל זה תחולות שברגע שאני מסיים, עשיתי דן, עובר הלאה. טסטים זה משהו שאנחנו רוצים להשתמש בו בהמשך, אז איך אני מנהל את הטסטים בתור איזשהו ריפוזיטורי גדול, ועושה מין צ'רי פיק כזה, בוחר טסטים לתוך הטסט פלן, וכל פעם אני משתמש בטסטים שכבר כתבתי. אני לוקח למשל את הפלואו, את המחזור חיים של האפיק או של הסטורי, ומה שעשינו זה בעצם לייצר עוגנים בתוך הפלואו, תראו, אני רוצה רגע לחזור, תראו, כשאנחנו מדברים על צוות אינטגרטיבי של פיתוח ו-QA, והכל סקראם ו-Agile ולווי-דווי, ועדיין במחשבה שלנו, בפלואו, יש לנו פיתוח וטסטינג. זאת אומרת, יש פה משהו שהוא בכל זאת סדרתי. אז אני יכול באמצעות ה-X-Ray למקבל באמת תהליכים, כי אני אומר, אני מכניס כבר עוגנים, והעוגנים האלה, כשאני התחלתי לאפיין
את הפיתוח והתחלתי לפתח, אני כבר מתחיל לכתוב את הטסטים, כי יש לי ישות טסט נפרדת שקשורה לתחולה, ואז בו זמנית המפתח מפתח, ואיש ה-QA כותב את הטסט, ואחר כך כשהסטורי מוכן לבדיקות, רק זה השלב שבו אני מריץ את הטסט אקזקיושן, הטסט כבר כתוב ועכשיו אני מריץ. אז, וכמובן שהבאג, באגים זה משהו שנע סביב ה-QA והפיתוח, במקביל לשלבים שונים של הפיתוח והטסטים. אז זאת אומרת, יש לי אופציה ממש לעבודה מקבילית דרך האפיון. תראו, אסטרטגיית הטמעה. לקחתי פה איזשהו גרף כזה שאומר, יש לי תמיד בארגון אנשים שמאוד מאוד רוצים לרוץ קדימה עם המערכות החדשניות, יש כאלה שפחות, ויש כאלה שהם בפרויקטים מורכבים, וכאלה שהם בפרויקטים מורכבים פחות. אנחנו החלטנו שכדי להצליח בהטמעה כמה שיותר, אנחנו דווקא מתחילים מאלה שהם מאוד מאוד בעד, מאוד מאוד רוצים להתקדם, הם גם מכירים, כבר יצא להם לעבוד עם ג'ירה קצת לפני, אבל שהפרויקטים שלהם פשוטים, ואז אנחנו מתחילים איתם, ואנחנו מתחילים איתם עם למידה, התאמות, ובצורה מאוד מאוד אג'ילית, נותנים להם, וואלה, יש טעות, יש שינוי, נשנה, זה משהו שנורא כיף לשנות בקונפיגורציה של ג'ירה, וגם של X-Ray. אנחנו לא מתיימרים לבוא ולהגיד שהפתרון שנעשה הוא כבר בול לארגון. אחרי זה, דווקא אנחנו רוצים לקחת את הפרויקטים הגדולים, אבל עם האנשים שישתפו איתנו פעולה, ואיתם אנחנו נעשה ליווי צמוד של האנשים שמעורבים, אני והאנשים בפרויקט, אך אני אדבר גם על האנשים הטובים. אחרי זה נלך לפרויקטים הגדולים, עם אנשים שקצת יותר מתקשים, ואנחנו נשתמש בפרויקטים הגדולים עם האנשים הטובים, כדי שהם כבר ידבררו ויסבירו מה עושים, ולא בהכרח אנחנו, ובסוף כל הקטנים והזנבות, את זה כבר אפשר לעשות באכיפה, באינרציה או לחסום. זאת אומרת, במקרה שלנו עברנו מה-QC, אז אני יכול לחסום את ה-QC וכבר לאנשים לא תהיה ברירה. סבלנות, אי אפשר לעשות את זה בבת אחת, אז אמרתי, גם את האסטרטגיית הטמעה, אנחנו גם עושים ליווי ברמה השמית, אנחנו יודעים ממש איזה אנשים עברו הדרכה, איזה אנשים כבר יישמו בפועל, אם פתחו משימות, לא פתחו משימות, אם לא פתחו, אז למה הם לא פתחו, איפה מתקשים, אנחנו מדברים איתם, ומתי אנחנו באיזשהו שלב נסגור להם את הברז. ודבר שני, מישהו מכיר את הגרף הזה? כן? אמנם הוא נקרא The Change Graph, The Change Curve, שזה הולך ככה, כן? יורד ועולה. אבל זאת אותו דבר, זה אותו דבר גם כמו מודל האבל, כן? תמיד יש את ההתלהבות, ירידה ועלייה חזרה, וככה זה עובד. אז זאת אומרת, בהתחלה כולם מתלהבים, כלי חדש, ונקנפג אותו, מגלים שזה, יש קשיים, זה לא בדיוק כמו שציפינו, החוכמה היא איך אנחנו כארגון מעלים חזרה את האופטימיות לגבי הכלי. דבר אחרון, אנשים טובים, בלי שאנחנו נקיף את עצמנו באנשים, אז באנשים טובים ובצורה תקשורת נכונה, אז בטח יהיה לנו קשה, אז אני רוצה רק לפחות להזכיר פה כמה אנשים טובים. היה לנו את ועדת ההיגוי בראשות ראש אגף דליברי שיושב פה של מטף, ואתם יודעים שבלי בין של הנהלה ומנהל שאכפת לו, הדברים לא יקרו. הנהלת הפרויקט, אז גם מנהל ה-QA שיושב פה, שנותן תמיכה מאוד רצינית, אני ומטריקס עם המומחה שלנו, גבי, שעושה עבודה נפלאה. אתם יודעים, זה לא רק מומחיות, זה גם שירותיות, וזה גם הבנה של הצדדים השונים של הלקוח, ופה מדובר להבין גם את האיש הפיתוח, גם את ה-QA, ולהבין את הרגולציה ואת כל התהליכים, צוות אפיון של פרויקט, צוות מורחב, אנשים, יד ימין שלנו ב-QA, שהיו מוכנים לעזור ולרתום את האנשים, ובסוף גם סוכני שיוני, כמו שהזכרתי. אז תודה רבה, וכמו שאמרתי, מזמין אתכם להתעניין ולברר. תודה רבה, מיכאל. תודה, הצעה מעולה. האנשים שלך ידברו עם האנשים שלי, נעשה עסקים. טוב, תודה. אני שמח להזמין את אורי מחברת צ'קמרקס, הרצאה האחרונה של לקוחות, ואחרי זה נעשה פאנל שלנו, ו... נראה לי נוכל להתפנות לפוק פרוין, להפסקה ולסרט. אתה כבר פה, אוקיי. בהצלחה, הפוך. כאן.
שלום לכולם. רואים? יופי. אז היום נדבר על, באמת על איכות תהליכים תחת ג'ירה קלאוד, תהליכים, כלים וכדומה. אז זה עובד. יש? אולי בינתיים ולאד יעלה מחול? עובד. עובר? הנה אתה. טוב, אז אני אורי כהן. נשוי לאולגה, אבא של יובל ואופק. יש לי כבר כ-15 שנה ניסיון בתחום, בחברות הייטק, במגוון תפקידים. הייתי פרודקט אונר, מנהל פרויקטים, פרודקט דיזיינר, אימפלמנטציה, פרויקט מנג'מנט ופרוגרם מנג'ר. והיום בשנה וחצי האחרונות אני עובד בצ'קמרקס כפרוגרם מנג'ר בארגון R&D. ואחראי על הפרויקט התמה של ג'ירה. אז על מה נדבר היום? נראה מי זה צ'קמרקס, ונראה למעשה מה הייתה נקודת ההתחלה שלנו בפרויקט הזה. נדבר קצת, סליחה. נראה מה התהליך שעברנו, לאן אנחנו רוצים להגיע, מה התהליך שעברנו, וכמה הספקנו כבר לעשות ממנו. אנחנו עדיין בעיצומו של הפרויקט, נראה איזה אתגרים עברנו בדרך ונדבר עליהם קצת, ומה עוד צפוי לנו בעתיד על מנת להשלים את הפרויקט. אז מי זה צ'קמרקס? צ'קמרקס זו חברת סייבר סקיוריטי, כמו שכבר הציגו אותנו, ואנחנו עושים אפליקיישן סקיוריטי, סריקות של קוד בשלבי הפיתוח השונים, גם אופן סורס, גם קוד שנכתב אין-האוס במגוון שפות, מגוון פלטפורמות, והמערכת יכולה לגלות פרצות אבטחה במגוון שפות קוד שונות. אז מאיפה למעשה התחלנו את הפרויקט הזה? ארגון ה-R&D התחיל מכל מיני גופים, כאילו כל מיני מוצרים שהתגבשו, כל מוצר התגבש בזמן שונה, ולכן התגבשו כל מוצר להצמיד לעצמו איזה כלים הוא רוצה להשתמש. כל קבוצה החליטה איזה כלים, איזה תהליכים הוא רוצה לעשות. נוצר מצב שלמעשה יש לנו קבוצה של מוצר און-פרם, שמשתמש ב-TFS, ובגיט ב-TFS. יש לנו קבוצה של מוצר און-פרם, שמשתמש ב-GitHub. יש לנו קבוצה של מוצר קלאוד, שמשתמש ב-Jira. ויש לנו קבוצה של מוצר קלאוד שמשתמשת בטרלו. יש קבוצות, יש קבוצה נוספת שמפתחת מוצר שהוא גם און-פרם וגם קלאוד, יש מגוון מחלקות שמתעסקות בטכנולוגיות חדשות, מתעסקות במוצרים חדשים ובוחנת דברים נוספים, וכולם עובדים על מגוון כלים, TFS, טרלו, ג'ירה, אקסלים, כל קבוצה למעשה התפרדה ונוצרו סיילואים בחברה, כל קבוצה הייתה עצמאית, נוצרו איים כאלה של כל מוצר עובד בנפרד, מאוד קשה לשתף פעולה, מאוד קשה ליצור שקיפות בין הקבוצות, קבוצה אחת לא רואה מה קורה עם האייטם שהיא רוצה לבחור, היא תלויה בו מהקבוצה השנייה, ומאוד קשה לנהל ככה גם תהליכי בקרה, ניהול האיכות, ניהול התוכניות לטווח ארוך וכדומה. אז איפה אנחנו רוצים להיות גם בסוף הפרויקט הזה? אני באופן אישי רוצה להיות בתאילנד, אבל זה לא קשור. אנחנו רוצים שלמעשה אנחנו מעבירים את כל מחלקות הפיתוח, כולם בסופו של דבר יהיו תחת ג'ירה קלאוד, כשג'ירה קלאוד יהיה המוצר, הפלטפורמה העיקרית, לכולם יהיה בסיס משותף מבחינת הקונפיגורציה, מבחינת הסטטוסים, מבחינת הבסיס של המערכת יהיה משותף, מה שיאפשר לנו יותר שיתוף פעולה בין הקבוצות, יאפשר לנו יותר שקיפות
קבוצה אחת תוכל לראות באותו בורד גם אייטמים ואישויים מקבוצות אחרות, ולשתף פעולה אחד עם השני. יש, אפשר, נוכל לנהל את התלויות, ולקבל את התלויות בין הקבוצות השונות, וגם לקבל סטטיסטיקות, חוצה ארגון. אנחנו רוצים לראות את כל ארגון ה-R&D, רוצים לראות KPI'ים שונים, רוצים לנהל את הסטטיסטיקות ברמה של כל ארגון ה-R&D. כמובן שג'ירה התממשק למערכות נוספות, יש לנו מערכת ה-H לניהול רודמפ ובשביל הפרודקט מנג'מנט, יש לנו מערכת סיילספורס בשביל ניהול טיקט מלקוחות, שג'ירה התממשק איתה גם כן, X-Ray, כמו שמישה הציג קודם לניהול הבדיקות, גיטאב לניהול קוד המקור, ואנחנו נתממשק גם עם EasyBI, על מנת באמת ליצור את כל הדשבורדים בזמן אמת, דשבורדים שמדדים יותר מסובכים, סטטיסטיקות יותר מסובכות, ונוכל לראות אותם בזמן אמת. אז איך זה עבד? התחלנו בהובלת המומחים של מטריקס, התחלנו רעיונות אישיים, עם כל מיני בעלי תפקידים במחלקות השונות, בקבוצות השונות, התחלנו עם לראיין מנהלי מוצר ומנהלי המחלקות, מנהלי פיתוח, ראשי קבוצות, מפתחים, אנשי QA, כל אחד למעשה הביא לנו את זווית הראייה שלו, איך הוא רואה את התהליכים, איך הוא רואה את המערכת כמו שהיא היום, איך אנחנו רוצים לראות אותה, איפה הקשיים, איפה הבעיות, מה קשה לו היום, מה טוב לו היום. ולמעשה דרך הרעיונות האלה גיבשנו את התמונה הגדולה יותר, ואיך אנחנו היינו רוצים לעבוד. לדוגמה, בטרלו מאוד הפריע להם שהם, הקבוצה שעבדה בטרלו, לא יכלו לראות היררכיה מסודרת של האישים שלהם. איזה טיקט נמצא מתחת לאיזה אפיק, האם הוא כבר נגמר, כמה אחוזים הוא כבר הסתיים, ומה קורה, ומאוד מאוד הפריע להם החוסר שליטה הזאת והחוסר שקיפות בלגן בקבוצה, ולמעשה דרך הרעיונות האלה גילינו הרבה מאוד קשיים והרבה מאוד נקודות שכואבות גם למפתחים וגם למנהלים. כמובן שהתהליך הזה לא היה קצר, הוא נמשך מספר שבועות לא מבוטל, אבל באמת בסופו קיבלנו את התמונה שעזרה לנו לעבור לשלב הבא, ולהתחיל ניתוח מעמיק של כל הדברים שמצאנו, ויחד עם המומחים של מטריקס, הגענו לתמצית התהליכי העבודה ולתמצית הקונפיגורציה שצריכה להיות, כדי שיהיה משותף לכל המחלקות. כמובן שלכל מחלקה יש את הצרכים שלה, מחלקה שעובדת עם מוצר on-prem, לא עובדת כמו מחלקה שעובדת עם מוצר cloud, ויש להם צרכים שונים, דרישות שונות, הם רגילים לעבוד בצורה אחרת, אבל כשמבינים באמת את התהליכים, מבינים באמת את הצרכים שלהם, ומזקקים אתם לבסיס ההכרחי, אז כן מצאנו את המשותף לכולם, ואותו אנחנו התחלנו להטמיע, כשאנחנו יודעים שבתהליך ההטמעה אנחנו נוסיף עוד פיצ'רי ועוד דברים לכל קבוצה בהתאם לצרכים ולדרישות שלה. אחרי זה התחלנו את ההטמעה. את ההטמעה התחלנו בהדרגה במחלקות השונות. היה מאוד חשוב שכל קבוצה תקבל את הפוקוס שלה, שתקבל את התשומת לב שהיא צריכה בשביל באמת להטמיע את זה בצורה נכונה, ובשביל לבטא את ההתאמות שהיא צריכה מעבר לקונפיגורציה הבסיסית שקבענו. אחד האלמנטים החשובים בהטמעה הוא התמיכה. ברגע שמכניסים את המערכת לקבוצה מסוימת והיא מתחילה לעבוד איתה, גם אחרי הטריינינג, גם אחרי כל הדיזיין שעשינו, צפות ועולות המון המון שאלות, המון בעיות, שינויים, פתאום זה חסר, לא יודעים לעשות את זה, לא מוצאים איפה הכפתור הזה, ואני ניסיתי לתת את התמיכה הכי מקיפה, ובאמת השקעתי הרבה מאוד זמן בתמיכה
במחלקות, בכל מחלקה שעברה לג'ירה, קיבלה תמיכה dedicated, around the clock, בשביל באמת למנף את המעבר הזה, ולגרום להם להרגיש ביטחון במערכת, ביטחון שיש מי שמקשיב להם, יש מי שאפשר לקנפק את המערכת, יהיה קל לעבוד איתה, הבעיות שהם נתקלים בהם הם לא באמת בעיות גדולות, זה רק עניין של הרגל, וככה גם אנשים מתחילים לעבוד הרבה יותר טוב במערכת, שהם יודעים שיש להם גב ויש להם לפנות. במקביל התחלנו עבודה גם על אינטגרציות, אינטגרציה עם מערכות חיצוניות, עם GitHub ועם AHA, ובהמשך אנחנו נראה שאנחנו נעשה גם אינטגרציה עם מערכות נוספות. אז איפה אנחנו היום? היום אנחנו במצב שקודם כל העברנו את כל הארגון R&D לעבוד עם GitHub. הארגון אישור כאן מבחינת פלטפורמת ה-Source Code, ואז התחלנו והעברנו לג'ירה שלוש מחלקות משמעותיות שמנהלות מוצרים מרכזיים בחברה. המחלקה הראשונה שהעברנו הייתה למעשה מחלקה חדשה יחסית שלא דרשה מיגרציה, ולא היה לה הרבה היסטוריה, מה שעזר לנו באמת בשביל ההתמעה הראשונית הזאת, להתמקד יותר בצד התהליכים, בצד הביזנסי שלה, איך לקנפג אותה, מה לעשות, איך לעזור להם, איזה תהליכים אנחנו רוצים להטמיע להם, ואיך המערכת תעבוד בלי להתעכל בקשיים טכניים שהיו חלק מהמיגרציה. אחר כך העברנו עוד מחלקה שעבדה לפני כן עם TFS. המעבר הזה כלל מיגרציה, שהוא תהליך מיגרציה לא פשוט בכלל, אנחנו נדבר על זה בשלב האתגרים. ואחר כך העברנו עוד מחלקה של מוצר קלאוד, שעבדו קודם עם טרלו. זו הייתה מחלקה שנבנתה בשנים האחרונות, והם גדלו משלב של אינקוביישן, למצב שיש להם 6-7 צוותים מפוזרים בעולם, והם עדיין המשיכו לעבוד עם טרלו. כמובן שבמחלקה בסדר גודל כזה מאוד קשה לנהל עם טרלו, והעברנו 15 בורדים של טרלו מתוך ג'ירה, איחדנו אותם ביחד לפרויקט אחד, והם התחילו לעבוד כפרויקט אחד, לא כל אחד, לא כל קבוצת פיתוח בסיילו שלה, התחילו לעבוד בבורד אחד, בפרויקט אחד, כל קבוצה עדיין יש לה את הבורד שלה, אבל בפרויקט אחד של ג'ירה, והיום אני מקבל פידבקים מאוד מאוד חיוביים מהקבוצה הזאת, ואיזה יופי הג'ירה, ובאמת, כיף גדול. כמו כן, העברנו 4 מחלקות קטנות שעבדו עם TFS עד עכשיו, שזה גם כלל קצת מיגרציה, אבל המיגרציה שם לא הייתה מסובכת, בסך הכל מחלקות קטנות, ארכיטקטורה, אופריישנס, טכניקל רייטרס, ועוד איזו קבוצה קטנה, שעבדו קודם עם TFS. אז המעבר... מעבר כזה כמו שעשינו, ממספר מערכות, פיזור של תהליכים בתוך ג'ירה הוא לא פשוט, זה לא עובר חלק. כמו שטונה אמר, חיים הם לא סרנגה, לא הכל חלק. אז באמת לא חלק, והיו כמה אתגרים מאוד מעניינים שאנחנו נתקלנו בהם. דבר ראשון זה לעשות אישור קו בין המחלקות ופלטפורמות שונות, למעשה אנחנו צריכים לשכנע וליכולות משא ומתן שהבסיס המשותף שאנחנו רוצים ליישם, גם לקבוצה של, גם למחלקה של מוצר on-prem וגם למחלקה של מוצר cloud, שהבסיס המשותף באמת תורם להם והוא נכון, וזה באמת משהו מאוד בסיסי שהם יכולים להתפתח עליו. אז באמת דרש לא מעט משא ומתן, גייסנו אנשי מפתח מתוך המחלקות עצמם שמאמינים בפרויקט, שאנחנו רואים שהם רוצים את הפרויקט הזה, שרוצים את המעבר הזה, והבאנו אותם לצד שלנו על מנת שהם ישכנעו בתוך המחלקות שלהם את שאר הקבוצות ויביאו אותם למעשה לשולחן,
יותר מוכנים ויותר גמישים לקבל שינויים. מעבר כזה כולל גם שינוי תרבותי. השינוי התרבותי פה הוא לפעמים לא פשוט. כמובן שקבוצה שעברה קודם עם TFS ועכשיו עוברת לג'ירה, אז יש שינויים טכניים, המערכת נראית אחרת, הפונקציות קצת שונות, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. אבל קבוצה שעבדה קודם עם טרלו, ועכשיו עוברת לג'ירה, ופתאום צריכים להתמודד עם הרבה מאוד אילוצים, והרבה מאוד, ופתאום יש להם סטטוסים, ופתאום הם בתוך איזו מערכת יותר גדולה, שחלק מהגמישות שלהם הולכת לאיבוד, כמובן שניסינו למזער את זה, אבל זה כן דורש מהם איזושהי מוכנות והבנה שיש פה מטרה גדולה יותר וחיובית, והפרויקט של ג'ירה באמת בלונג רן יהיה טוב לכולם, ובאמת ייתן את הפלטפורמה הנכונה לגידול של הקבוצה, להתפתחות שלה, ויעזור גם למפתחים וגם למנהלים. היום כמובן, כמו שאמרתי, הקבוצה הזאת מאוד שמחה לעבוד בג'ירה, ומאוד מאוד מרוצה מהמעבר הזה. יש גם אתגרים טכניים. האתגר הטכני, אני חושב הכי גדול שניתנו בו, היה המיגרציה מ-TFS. אז המיגרציה מ-TFS היא משהו לא טריוויאלי במערכת, כיוון שזה דורש העברה של הרבה מאוד אובייקטים, כמו attachments, comments, ועוד כל מיני אובייקטים מתוך TFS ל-Jira, שהוא לא טריוויאלי. אנחנו לא רוצים לעשות את זה כ-export-import של CSV, כי אז אנחנו באמת מאבדים המון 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 מידע, שמאוד חשוב לקבוצות הפיתוח, ואנחנו לא רוצים לאבד את המידע הזה. אז כן, יש כלים לעשות את המיגרציה הזאת, סינכון בין TFS לג'ירה, הכלים הם בסדר, הם לא מספיק טובים, הם עוד לא שם, הרבה אירורים, צריך לדעת לעבוד איתם, צריך את הניסיון לעבוד איתם, המעבר הזה מ-TFS לג'ירה הוא אפשרי, עשינו אותו, אנחנו נעשה אותו עוד פעם, אבל הוא דורש תכנון, גם ברמת העלויות של האדונים הרלוונטיים, וגם ברמת המוכנות של האנשים, של לדעת מה הם צריכים לעשות כדי להשתמש בכלים האלה. אתגר נוסף בתכנון של פרויקט הזה הוא כוח אדם. כוח אדם שיש לו את הסקילסט הנכונים עבור הפרויקט הזה. אנחנו רוצים אנשים שיודעים, כמו המומחים של מטריקס, דקלה ואופן ספציפי, אבל שיודעים, יש להם ניסיון למה הם עושים, יש להם, עשו את זה בעבר, הם יודעים, יש להם את הסקילסט בשביל ליצור את הקונפיגורציה, להבין את הארגון ולתת את הדיזיין הנכון לארגון הנכון. מעבר לזה, סקילסט מאוד חשוב, זה כל עניין המיגרציה, חשוב אנשים שיש להם ניסיון, הדברים האלה, הניסיון פה מאוד מאוד משמעותי, כי כל פעם נתקלים בבעיות אחרות ובמכשולים שונים, והניסיון פה הוא מאוד מאוד חשוב, בעיקר במשהו כמו מיגרציה, אז חשוב לגלות את האנשים הנכונים ולהביא את האנשים הנכונים לפרויקט הזה. אז מה הלאה? נשארו לנו למעשה עוד שתי מחלקות עיקריות של מוצרים להעביר, אחת מוצר קלאוד, שהיום עובד עם ג'ירה קלאוד על אינסטנס אחר, שזה מסתבר גם אתגר קטן, ועוד מחלקה שעובדת עם TFS, וזו המחלקה הכי גדולה והכי מסובכת, וזה עוד נשאר לפנינו. יש לנו עוד אימפלמנטציה עם X-Ray, שאנחנו נעשה בשבועות הקרובים, אינטגרציה עם סיילספורס, על מנת ליצור את השקיפות לקבוצת הספורט. אנחנו נשאב מידע מתוך ג'ירה לתוך סיילספורס בשלב הראשון, ובשלבים הבאים יכול להיות שנפתח את זה הלאה, על מנת באמת ליצור אינטגרציה דו-כיוונית בין ג'ירה לסיילספורס, ולהזים אחד את השני מידע, ואינטגרציה עם EasyBI,
כמו שאמרנו, לקנפק את הדוחות שאנחנו רוצים, לראות את ה-KPI שאנחנו רוצים, ואת כל המדדים בזמן אמת. תודה רבה לכולם. תודה. אורי, תודה רבה. אחת ההרצאות הסופר מעניינות ומקיפות ועמוקות, אני יודע שקצת התרגשת, לא ראו את זה בכלל, באמת היית תותח, תודה. תודה רבה. טוב, אז עכשיו אני רוצה להזמין ארבעה אנשים משלנו, את דקלה, אולגה, איה ואריאל, שיבואו לכאן וננהל איזשהו פאנל קצר. תודה. חיפשתי את הכיסאון. כל הזמן קוראים דברים מאחוריי. כן. אחרי הפאנל אנחנו נצא להפסקה ונחזור לכאן להקרנת הסרט, נעדכן אתכם בדיוק בשעה. קלה. היי, נעים מאוד. נעביר, נעביר. שלום לכולם, נעים מאוד, שמי דקלה. היום אני באתי לפה כדי להנחות פאנל עם שלושה מומחים שלנו. מה שאתם רואים פה על הבמה זה באמת עשרות שנים של ניסיון בניהול והטמעה של מגוון סופר גדול של פרויקטים של אטלסיאן, מגוון גדול מאוד של ארגונים, של אתגרים. ומה שאנחנו רוצים לעשות היום זה לתת לכם כל מיני טיפים ולפקוח את עיניכם לאיך נראה העולם שלנו בפנים עם האתגרים שלו וההתמודדויות שלו. אנחנו נתחיל מאריאל. אריאל בא לדבר איתנו היום על נושא סרוויס דסק, קודם כל הוא יציג את עצמו. תודה רבה דקלה. אז נעים מאוד חברים, אני אריאל, כ3 שנים במטריקס דאב-אופס. בחברה אני אחראי על חוץ מהצוותי, בעצם ראש צוות. אחראי על אנשים, עושה הרבה עבודות מיגרציות, תהליכי אססמנט אצל לקוחות, תהליכי מעברים לענן, וגם מעט מאוד באמת הטמעות, אבל גם עושים את זה. והיום באתי לספר לכם קצת על תהליך ג'ירה סרוויס מנג'מנט שעברנו אצל לקוח שלנו. אז באמת שוב אני אגיד, אריאל עושה ומנהל המון התנועות אצל מגוון מאוד מאוד גדול של לקוחות. היום אנחנו רוצים להתמקל איתו דווקא על עולם הסרוויס מנג'מנט, שזה עולם שבו אטלסיאן משקיעה המון משאבים בפרסום, בכסף ורכישה של כלים בשנים האחרונות. נתחיל מזה שאריאל אולי תסביר לנו מה זה סרוויס מנג'מנט בגדול. זה אחלה כלי. את רוצה יותר מזה? מה? את רוצה יותר מזה? אם אפשר קצת. בסדר. ג'ירה סרוויס מנג'מנט זה בעצם כלי שהוא אפליקציה כמו ג'ירה, כמו קונפלואנס. בעצם מה שהוא בא לעשות, הוא בא להרחיב את היכולות של ג'ירה, הוא יכול לעבוד כסטנדלון, הוא יכול לעבוד גם כתוסף, והוא נותן בעצם שירותים לכל מי שהם קבוצות שהם נותני שירות בארגונים, בין אם זה קבוצות HR, legal, והוא מרחיב את היכולות, החל מ... אפשר בעצם במקום לעבוד עם אימיילים, אפשר לשלוח טיקטים, אפשר להשתמש בפורטל כדי לפתוח משימות, אפשר להשתמש בווידג'ט שמחברים לאיזשהו צ'אנל קומוניקטיבי כמו סלק כדי לפתוח מהסלק משימות, ובעצם להפוך את כל חוויית ההשתמשות במקום מיילים שרשוריים, להפוך את זה למערכת טיקטין שלמה שאפשר לעקוב אחריה ולראות בעצם מה קורה. אז אם נקדם את המצגת. בבקשה. זה פחות מעניין. רגע, זה אתם כבר מכירים, שמעתם פעם או פעמיים. יפה. יאללה. אז פה אני רוצה לתת דוגמה הלקוח בגרמניה, לקוח שלנו. לקוח קטן בסביבות ה-2,000 עובדים, לא משהו רציני. והם לקוח בערך נושא תחום הנדלן. הם בעצם קונצרן שמחזיק הרבה מאוד תתי חברות שחולשים על כל אירופה. וכשהם באו אלינו וביקשו עזרה, הם באו ואמרו, יש לנו מצב שיש לנו דיירים
שאנחנו נותנים להם שירות בכל מיני בניינים. והדיירים האלה בעצם שולחים לנו מיילים, ואנחנו לפעמים לא חוזרים אליהם ומאבדים מידע, ונותנים שירות לא כל כך טוב. אז אנחנו באנו ויצאנו להם את Jira Service Management, ומה שקרה מאותו רגע, זה שבעצם פתחנו להם, זה עמוד הפורטל שלהם, אם אתם רואים, אז יש פה הרבה מאוד קבוצות בפנים, הם מאוד מאוד גדולים, ומאותו רגע לקוחות שלהם פותחים משימות דרך שליחת מייל, המיילים האלה מתורגמים אוטומטית לטיקטים שעוברים איזשהו תהליך אבלואציה פנימי אוטומטי, ומוצמדים לצוות המתאים, ומאותו רגע הצוות מקבל נוטיפיקציה ומתחיל לטפל בקריאה, והלקוח מקבל תשובה בחזרה שמישהו עובד על זה. כמובן, המערכת מגיעה עם איזושהי מערכת SLA מובנית שהיא ניתנת לקינפוג, למשל, להתחיל לספור את הזמן מהרגע שהטיקט נכנס, לעצור אותו כשהטיקט יסתיים, או להפסיק סירה אם הוא נכנס לסטטוס מסוים, ואני גם אומר, אני יכול לקנפג SLA שונה, אם למשל הטיקט נכנס והוא ב-high priority או ב-low priority, אז אני יכול לתת זמנים שונים. ואז קרה משהו נפלא. הם התחילו לעבוד עם המערכת, ואחד האנשים שם בא אליי ואמר לי, תקשיב, המערכת עובדת מעולה, אבל אנחנו מוצאים את עצמנו, חוזרים על אותן משימות כל הזמן, אותן קריאות נפתחות כל הזמן, והם עשו איזה חישוב ש-30% מסך הקריאות שלהם הן רפטטיביות. אז אנחנו אמרנו להם, תקשיבו, אתם מסוגלים לכתוב איזשהו מסמך שינחה את העובדים ואת הלקוחות שלכם, מה לעשות במקרה של תקלה כזאת, והתשובה הייתה כן. הם כתבו מסמך, ואז אנחנו הכרנו להם את התוסף הנוסף שיש לסרוויס מנג'מנט, שזה knowledge base. knowledge base הוא מבוסס קונפלואנס, ואפשר בעצם להכניס לשם הארטיקלים, והם הכניסו את הארטיקל הזה פנימה, ואז מה שקורה, ברגע שמשתמש, החליט שהוא פותח משימה דרך הפורטל, והוא כתב את המלל של מה שהוא צריך, המלל הזה מזוהה אוטומטית ב-knowledge base, ובמקום עכשיו לפתוח את הקריאה, אז כבר אותו לקוח קיבל את המסמך ויכול לתקן ולפעול ולעשות, והוא לא צריך לקרוא לי. ובהנחה והוא התקדם שלב קדימה וכן פתח את הטיקט, אז האג'נטים שמאחורי הקליים שקיבלו את הטיקט ורוצים לעבוד עליו עכשיו, יכולים להגיד, אוקיי, אני מכיר את הטיקט הזה כי כבר היו לי הרבה כמוהו, בוא אני אצמיד לו פשוט את הארטיקל הנכון ואשגר אותו חזרה ללקוח, וככה חסכנו להם, סביבות הם אחרי זה חזרו אלינו ואמרו לנו, חסכנו להם 30% מהזמנים שהם יכלו ללכת ולהתקדם כדי לעשות כל מיני פרויקטים אחרים ודברים אחרים בארגון. וכמובן, אתם יכולים לראות גם שיש לנו פה קובייה קטנה של Jira Support, שגם אנחנו נמצאים בפנים, כי אנחנו גם נותנים שירות להם, וזאת הדרך שלהם גם לעבוד איתנו. הם פשוט פותחים לנו טיקטים, ואנחנו עושים קומוניקציה אחד עם השני. ואני מניח שגם אתם, רובכם יצא לכם לעבוד מול ונדורים כאלו ואחרים, ואתם בטח נתקלתם במערכת טיקטים, מה שעומד מאחוריה זה Jira Service Management. תודה, אז אם אני מבינה אותך נכון, לא רק קבוצות IT... אופה, אז אנחנו, אתה בעצם אומר שלא רק קבוצות IT משתמשות בכלי הזה, אלא בעצם הרבה מאוד מחלקות בארגון לוקחות את הכלי הזה ומאמצות אותו, אתה יכול לתת לנו עוד כמה דוגמאות? כן, אז בהתחלה, כש-Jira Service Management יצא לשוק, זה היה מאוד לקבוצות IT. אבל כמו שגם אסף אמר בתחילת ההרצאה, בסוף 2020, אני לא זוכר בדיוק מתי אטלסיין יצאו עם הודעה שבעצם Jira Service Management, הם ראו שזה נמצא בשימוש הכי גבוה במחלקות HR ו-Legal. זאת אומרת, זה מתאים לכל גוף או קבוצה או ארגון שבעצם נותנים שירות כלשהו. עכשיו, אם תתקדמי סלייד, אז אני יכול לראות פה מערכת satisfaction, ובעצם ברגע שהטיקט נגמר, הלקוח מקבל הודעה, נגמר הטיקט, ובוא תדרג עכשיו את החוויה שלך. אני יכול למדוד את העובדים שלי על סמך החוויה של הטיקטים שנפתחו ולראות, כנראה ממש אוהבים אותי בחברה הזאת,
יש שם אחת שנתנה 4 כוכבים, אני מכיר אותה. ובעצם זה עוד דרך לבוא ולמדוד את ההצלחה שלכם כארגון. בואי נעבור עוד שקף. וכמובן אפשר לבנות דשבורדים מעניינים כאלו ואחרים, אבל זו דוגמה לדשבורד לשירותים שלנו אצלם, שאפשר לראות פה מי פותח את כמות הטיקטים, ולראות את ה-average time spent, הגרף, כמה זמן בעצם לוקח טיפול בכל הקריאות, וגם לראות איזשהו פילטר קטנצ'יק, ובאמת אין לזה סוף, אפשר לראות אותם המון המון דשבורדים שמבוססים על גרפים, שברגע שיש פיר הסרוויס מנג'מנט, הוא מרחיב גם את היכולות האלו. מעולה, אז אני מבינה שאפשר לנהל פה הכל, החל מתהליך של אונבורדינג של עובד שחוזר על עצמו, ועובד אפילו בסופו של דבר יכול לבוא ולתת לנו פידבק ולהגיד, האונבורדינג היה מצוין פה, קצת פחות פה, אנחנו יכולים להבין את זה ולשפר תהליכים מאוד מאוד בקלות עם המערכת הזאת. נראה שהיא מאוד מאוד גדולה, את יודעת לפי אלפי דיוויטלית. נכון, תחשבי שכשאז את עבר דירה, במקום לפתוח לבעלך קריאות בג'ירה, את יכולה לפתוח לבעלך קריאות בג'ירה? אני אעשה את זה פעם בעד שנעבר דירה. SLA תמיד יש לנו בבית. כמה מורכב להטמיע דבר כזה? כי בעצם אנחנו רואים שזה לא רק IT, אלא יכול לחלוש על הרבה מאוד מקומות בארגון. תחזרי שני שקפים אחורה, בבקשה. לכבוד. לא זה. אוקיי, אז אתם רואים פה שיש Physical Security. Physical Security זה פרויקט שנכנס אתמול למערכת, ביום עבודה אחד, ומקונפגים עם אימייל, עם פורטל, מקבלים את כל הקריאות שמגיעות להם באימייל, ישירות לתוך הפרויקט, ולא עובדים יותר עם אימיילים. אז אני מבינה שבאמת הכל תלוי בבשלות של התהליך שאנחנו רוצים להטמיע אותו, אם הארגון יודע מה הוא רוצה, כמו שאריאל נתן פה בדוגמה האחרונה, זה באמת עניין של יום, ויש לכם תהליך שמוטמע בסרוויס דסק. אריאל, תודה רבה רבה לך. מגיע לו. שלום. אנחנו עוברים לאיה. איה נמצאת איתנו כבר כ4 שנים, מטמיעה תהליכים של אטלסיאן בהמון ארגונים, מתמחה בארגונים פיננסיים גדולים, באמת מהגדולים בארץ. אני יכולה להגיד מהצד, איה התמודדה ומתמודדת עם שינויים ארגוניים מאוד מאוד גדולים, באמת בהצלחה יוצא דופן. היא מכירה היטב גם את ג'ירה וגם כמובן תוספים כמו X-Ray ו-Structure ו-AZBI בטמפו טיימשיט ועוד רבים וטובים. עם איה בחרנו לדבר היום על ניהול שינויים בארגונים. אז איה, נראה לי שזה לא עובד. עכשיו? תוצא. היי. אז איה, ספרי לנו בבקשה, מה לדעתך באמת האתגרים הגדולים באמת בניהול שינויים בארגונים? אוקיי, אני חושבת שאפשר לחלק את האתגר הזה בשני חלקים. קודם כל, הפן הטכני. הייתם, שמעתם, אנחנו כבר 3 שעות יושבים פה ומקשיבים על התמודדות עם כשלים טכניים, או אתגרים טכניים, ממשקים, אינטגרציות עם עוד כלים, לבנות תהליכים, דוחות, דשבורדים, שמישהו יעצור אותי, כי אני יכולה להמשיך לקרוא עוד הרבה זמן. אז זה החלק הראשון, והוא טכני והוא פתיר. מה שלדעתי הרבה הרבה יותר מאתגר, זה הפן האנושי של השינוי. אתם מכירים את זה שאתם קמים כל בוקר ואתם אומרים, ממחר דיאטה. אבל יש איזשהו פער כזה בין באמת לעשות את זה, לבין להרגיש שאתה רוצה את זה באמת. ואני חושבת שכאן זה האתגר האמיתי. רוצה שאני אמשיך? לא, אני חושבת שבאמת זה משהו שכולנו בתור מנהלי שינוי בארגונים חווים, והיה באמת חווה אותו הרבה מאוד מטבע העבודה שלך בארגונים שהם באמת גדולים. איך את חושבת אפשר להתמודד עם האתגר הזה? עם האתגר הטכני אנחנו יודעים שאפשר, אבל עם אתגר תרבותי ובין אישי והתנגדות של אנשים לשינוי שהיא הכי לגיטימית בעולם, איך מתמודדים עם זה?
יש באמת הרבה דרכים, ולא יודעת אם יצא לכם לראות ולקרוא, יש ספרים שלמים שמדברים על ניהול של שינוי בארגון. יש מתודולוגיות וכלים, ומה שאני באמת רוצה לשתף אתכם פה, זה באמת באחד הדברים שעשינו בארגון מאוד גדול, ממש לאחרונה. אנחנו בעצם ניהלנו את השינוי באמצעות מנהלת של שינוי, מנהלת הג'ירה, שהוקבה מהאנשים הטובים. מה הכוונה? בן אדם מכל דיסציפלינה בארגון, הריליס מנג'מנט, ה-QA, נציגים של הפיתוח, עשה לכם שלום. you name it, PMO, כל נציג כזה, באמת הוא ידע לאורך כל הדרך ללוות את השינוי, והוא ליווה את השינוי הזה, מהרגע שהוחלט שעושים את השינוי, ועד האפיון, והיישום, והדמו, והדרכה, ואחר כך בעלייה לאוויר, הכל, כל הדרך. האנשים האלה ידעו בצורה מאוד מאוד טובה לייצג את הדרישות של כל אחד בתחום שלו. איפה אני נכנסתי לתמונה? אני הייתי צריכה למצוא את האיזון. איך לממש את המערכת ככה שלא נדרוך על האצבעות של כל אחד. מטבע הדברים, כל אחד מושך את השמיכה לכיוון שלו. אתם יודעים איך זה, אני לא צריכה לספר לכם. אז זהו, אז זה הסיפור. יש לך עוד שאלות? אני אשמח, כן. אז את אומרת שמנהלת השינוי הזו פתרה לך בעצם הרבה מהממשקים שלך החוץ על הארגון, ובעצם הצגה אותך, והייתה בעצם הפה שלך והאוזניים שלך בתוך המחלקות השונות בארגון הזה. לא שלי, של ג'ירה. זה לא אני. ג'ירה והכלים הנוספים שהיו שם, והיו לא מעט. כן, אני חושבת שבסוף מה שהכי תרם להצלחה זה שאותם אנשים שהיו במנהלת, ועדיין במנהלת, וחוו את השינוי ואת האפיון וראו את הדמויים, הם גם אחר כך יודעים לשמש כסוכני השינוי. שסוכני השינוי הם אותם אנשים שבסוף כשהמערכת עולה לאוויר, תומכים בכל הקולגות שלהם, ויודעים להסביר להם למה עשינו משהו בצורה הזו ולא אחרת. ואיך אני מתמודד עם זה בחיי היום-יום שלי, אני קם בבוקר, אני פותח את המערכת, מה אני צריך לעשות. וזה בדיוק המהות של המנהלת הזו הייתה, וידיים, וזה הטיפ שלי אליכם. השינוי האמיתי בסוף, זה לא קלישה, שינוי מתחיל מבפנים. אז זה מה שאני רוצה שתזכרו מהמילים שלי כאן. תודה רבה רבה, איה. תודה רבה. אנחנו עוברים עכשיו לאולגה. אולגה תכף תציג את עצמה. עם אולגה אנחנו נדבר על תחום מאוד מאוד מיוחד ומרתק. תוסף בשם סקריפט ראנר, אני בטוחה שכולכם מכירים אותו. אז אולגה, תציג את עצמך בבקשה. מאוד, אני אולגה, זאת אני. אני עובדת בחברה כשבע שנים, מטמיעה כל מיני כלים בארגונים ביטחוניים הכי גדולים בארץ, וכמה ארגונים גדולים פחות. היום אני תומכת בג'ירה ובעדנים הנלווים, כסקריפט ראנר, אקספורטר, X-Ray, EasyBI, Structure, ונוספים. אני חושבת עבודה מגניבה. כן, אני גם, כן, אני מטמיעה, אני כותבת סקריפטים, בונה דוחות, מעבירה הדרכות, מגוון ומאוד מעניין, כן. אולגה באמת מהאנשים האלה שמאוד מאוד אוהבים קוד. אולגה, סקריפט ראנר הוא נדבך כמעט בלתי נפרד מהתמאות של ג'ירה. את יכולה להסביר למה התוסף הזה כל כך חשוב וכל כך מצליח? כן, אני באמת מאוד אוהבת את הסקריפט ראנר, אהבת חיי חדשה, כן. אני נורא אוהבת לתכנת, כשאני כותבת, חושבת על קוד יפה ושצריך לעבוד כמובן, אז אני מרגישה קצוצים באצבעות, מתכנתים מכירים את זה בטח, ממש כיף. אז סקריפט ראנר בעצם עוזר לנו לקסטם את המערכת. ג'ירה הוא כלי מצוין, אבל עם הכלים הבסיסיים שלו הוא לא תמיד נותן מענה הכי נכון והכי מתאים לצורך של הארגון. וכאן בא לנו סקריפט ראנר לעזרה,
עם הסקריפטים שלו אנחנו יכולים לקסטם מערכת כך, שנקבל פתרון הכי נכון והכי מתאים לצורך של הארגון בעצם. תודה. אנחנו באמת בחרנו פה לתת לכם דוגמה אחת מתוך המון המון הטמעות וקסטומיזציות מדהימות שאולגה עשתה. לפני שנראה לכם את הדוגמה, אולגה שנייה תסביר לכם מה בעצם היה הצורך שהביא לפיתוח שאנחנו תכף נראה. כי הארגונים הגדולים היום בניהול הדרישות שלהם עוברים מהכלים יותר מסורתיים לג'ירה. דרך אגב, לצורך הזו בג'ירה יצרנו אישיו טייפ חדש שנקרא requirement, דרישה. הכלים הקודמים נותנים, עזרו לארגונים לעמוד בכל מיני סטנדרטים של ניהול דרישות. ואחד הסטנדרטים נחוצים מאוד זה בעצם לעקוב אחרי השינויים שדרישה עוברת במהלך חיי. זאת אומרת, לראות איך הדרישה נראתה בגרסה קודמת, למשל, מול איך שהיא נראית בגרסה הנוכחית. זה דומה מאוד ל-Track Changes שאתם מכירים מוורד, כשאתם יכולים להציג גרסה אחת של מסמך מול גרסה שנייה ולראות את השינויים. עכשיו, זה מה שגם הכלי שלי עושה. הוא נותן למשתמש אפשרות להכניס תאריך של גרסה הקודמת מול תאריך של גרסה הנוכחית, ולקבל תוצאה בטבלה פשוטה ומסודרת, שתציג את הערכים של summary ו-description, איך שהערך היה נראה בגרסה הקודמת, מול איך שהערך נראה בגרסה הנוכחית, ובמקרה שיש הבדל, אז השורה הזאת שמציגה את הערכים גם מסומנת בצבע מסוים, כך שאנחנו בצורה ויזואלית יכולים מהר מאוד להבין בעצם מה תמונת המצב של השינויים. מצוין, אז באמת הייתה פה איזושהי דרישה של חברה ביטחונית, לאיזושהי יכולת חיפוש מאוד מאוד מתקדמת, הוצאה של דוח כתוצאה ממנה, משהו שמצד אחד ג'ירה לא נותנת out of the box, ומצד שני לחברה הזאת היה ממש המשאותי. אולגה, תוכלי להסביר לנו את צילומי המסך ואת הפתרון שעשית פה? כן, זה בעצם איך היוטיליטי הזה נראה. עושים פשוט search רגיל, חיפוש שאתם רגילים לעשות אותו בג'ירה, בשביל לקבל את הסט של הדרישות הרלוונטיות בשביל ההשוואה, למשל כל הדרישות מהגרסה הנוכחית, ואז לוחצים על הכפתור Compare History, שהוא חלק מהפיתוח, אפשר להעביר, ומקבלים דיילוג כזה, שנותן לנו אופציה להכניס שני תאריכים יחד עם הזמן, זמן לא חייב, אפשר רק תאריך, תאריך של הגרסה הקודמת ותאריך של הגרסה הנוכחית, לוחצים על כפתור קומפר, ובעצם מתחילים לקבל את השורות, רצות כאלה, או אונליין, נוצרות של התוצאות, יש לנו איזשהו קאונטר שרץ כל הזמן, יש לנו את השורות עם התוצאות, אתם רואים, ושורה האחרונה בעצם זה שורה שמציגה איזשהו שינוי בערך, ואז היא מסומנת בצבע ירוק, וזה בעצם התוצאה, הטבלה הזאת מאוד פשוטה, אפשר להציג אותה לאקסל, לעבוד איתה באקסל, לעשות כל מיני פילטרים כדומה, כלי פשוט, לפי דעתי עונה על הצורך, מצוין, כלי מצוין אני חושבת. אכן מצוין. אז באמת אנחנו רואים פה פיתוח גם ברמת ה-UI, הוספה של כפתורים חדשים, יכולות חיפוש אחרות, תצוגה של טבלה, דיאלוג בוקס, זה נשמע כמו פיתוח די מאתגר, את יכולה טיפה לספר על האתגרים שהיו לך פה? אכן הפיתוח היה מאתגר, קודם כל היו צריכים את הכלי הזה אתמול בארגון, דבר שני, היה צריך לתת אופציה לאימפוט ממשתמש, שזה לא דבר ממש אופייני לג'ירה, והדבר שלישי כמובן, לא צריכים לדאוג לפרפורמנס, שזה דרוש מכל כלי שהוא. אז אני החלטתי לכתוב את זה בג'אבסקריפט, אני קודם כל מכירה את הג'אבסקריפט מצוין, זה נתן לי אופציה מהר מאוד ליצור את הדיאלוג עם התאריכים להכנסה, חוץ מזה יכולתי להשתמש ב-Development Tools של חרום בשביל לעשות דיבאגינג, שגם כן די עזר לי לכתוב מהר, לפתח מהר את הסקריפט, ואת הפרפורמנס פתרתי בצורה הזאת שאני לא צוברת את כל הדאטה ורק אחר כך מציגה אותו, אלא אני מציגה שורה ברגע שהיא נוצרת, ולא נותנת לנוח למשתמש מול המסך ולהשתמם, אלא ממש להתחיל לראות מיד את התוצאות ולהשוות את השינויים של הדרישות. מעולה, תודה רבה, אולגה. תודה לכם, תהנו מהסרט.
אז אני באמת רוצה להודות לשלושת המומחים שלנו, באמת במצטבר, יש פה עשרות שנים של ניסיון. תודה רבה. תודה רבה גם דקלה, חבר'ה, תודה. טוב, עדכון ובקשה, מכיוון שברוב אירופה, האמת, אני לא יודע מה קורה בסיד אוסטרליה, אבל הקלאסיה כמובן משם, אנחנו רוצים לעשות סלפי של כולנו, לב או פיס, או סתם שלום, בואו נעשה רגע סלפי ונשלח לאטלסיאן, האישית יונות, אנחנו באמת נשלח לאטלסיאן. מוכנים? איפה אתם? הנה. יאללה. תעשו שלום, הלו. רגע, עכשיו אחד ככה, עכשיו רואים אותי, רגע. סתם, רגע, רואים אותי, טוב. דבר שני, הילה קלייר, מנהלת השיווק שלנו, מחכה לכם בחוץ, כשאתם יוצאים להפסקה, היא תיתן לכם את התלושים של הפופקורן והשתייה, בסדר? ואז אנחנו חוזרים לכאן ב... 15:45, אז יש לכם רבע שעה להתרפרש, תודה רבה.